אם אנחנו כבר מגיעים לכאן, אז אני דבר ראשון אתנצל מראש על זה שאני עייף, וזה כנראה ישפיע על המהירות שאני מדבר לפחות. חוץ מזה, זהו, מה קרה פעם הקודמת? פעם הקודמת, סוף סוף, לאחר הרבה מאוד חיפושים בעקבות הרמזים של השיגונות של שיר, הצלחנו לפתות את היצור לתקוף אותנו, והגענו לפה. ראינו אותו בסוף, אברוס, זיהת היצור מסיפורים שסיפרו לו בתור ילד קטן בכפר. ואחד להילחם, תוך כדי שאנחנו מורידים את המיניונים שהוא זימן אחד אחרי השני, ומתקרבים לכיוונו. עד שבהפתעה, יצורים אחרים שלו תקפו אותנו וכמעט פירקו לגמרי את שיר ודסטיני. דסטיני הייתה צריכה ריפוי אחרי הפירוק הראשון. שיר נפגעה מפיבל מיינד פעם נוספת, ועכשיו אנחנו מנסים לשרוד ולנצח. אני רק אזכיר ש... לשרוד מבינת המפתח. בהתחלה, מה שאברו סיפר לכם זה הסוג של הדבר הזה הוא איפשהו בין The Boogie Man, בבא יגה ובבא דוק rolled into one. קדימה. אוקיי. אני רוצה לשאול שאלה. אירן? אני לא רואה את הספירט גארדיאנס שלי על המפה. זה מוזר, אני רואה. אבל אני דוחר שהיו לי, אתה רואה? אני רק אזכיר לכם שרגנר כן גילה שהם חלשים לרדיאנט. אני חושב שגם דסטיני גילתה את זה. ספירט גילה לך שבאמת לא מופיע, מוזר. זה מוזר כי אני רואה אותו. אז אתה צריך לעשות שגם אנחנו נראה אותו. זה אפילו הוריד את ה... זה אפילו הוריד את הקונסנטרייטינג מרגנר משום מה. אתה רוצה לעשות אותו מחדש? למרות שהוא לא חטף נזק. שור. אוקיי, אני מסיר אותו ממך, תטיל אותו מחדש בלי ספל סלוט ובלי נזק. You got it. חכה רגע. אני חושב שאני פשוט... אני אקח את הלחש ספיריט גרדיאן שלך ואני אוריד את הנזק שהוא עושה. אוקיי. אתה פשוט תשתמש ב... בהתקפה הזאת שלך. אוקיי, that should work. אני מחפש את המקור לפיר אבל אני לא רוצה אותו. מקור לפיר זה... החבר'ה שכרגע... כן, when you are... כשאתה גרפלד על ידי החבר'ה האלה, you are frightened. כל עוד אתה בגרפל, אוקיי. כל עוד אתה בגרפל... until the grapple ends, the target is frightened. Yes. אם יבוא ואני אהיה לי את הקסם הנהדר. קסם הנהדר. הקסם הנהדר, כן. קסם הנהדר... The spell of mastery. Freedom of movement. The spell of greatness. Freedom of movement. The wondrous spell. The spell of everything. The spell of everything. The wish. The wish. זה לירלי ההגדרה של וויש, זה ספל אוף. וויש זה ספל אוף אולמוסט. אם אני זוכר נכון, מצאתם לאחרונה ספר עם וויש. רק חבל שאברוס לא חזק מספיק להטיל את זה. את האל שלו, לעזור לו את הקרב המורה הזה. You need to train your mind, והנה המקום לעשות את זה. תעלה עכשיו 5 רמות, עכשיו. אתם קולטים את אברוס, נהיה סופר סאייה כזה. יעלה 5 רמות, לומד וויש, ומציל אותנו מהמצב הזה. This is not my final form. אברוס עובר לממד אחר שבו הזמן זורם הרבה יותר מהר. אז כזה, רגע, שיט, לא, אברוס. רגע, תעשה לאברוס פליין שיפט הממד שהזמן עובר בו פי 5,000 יותר מהר שהוא יספיק ללמוד. ואז יש מונטאז' של אימונים, ספר כאן. כן, זה כזה, נכנסים לפון בוס, יורדים ומיד מגיע שוב, that was an intense 18 months of guitar training.
כן, התחלנו סיבוב חדש, בתור דסטיני. נהדר. אז אני אתחיל עם בונוס אקשן. איפה? הילינג לייט. הילינג לייט. אם את עושה על הצליח, את לא צריכה לגלגל, תזכרי. יש לי שש קוביות, זה קוף שש, אני חושבת. בוא נשקיע שלוש. אולי זה יחזיק אותי עד התור של אברוס. את לא צריכה לגלגל עם זה על עצמך, את מקבלת מקסימום. כי אני צריכה שהם יתבזבזו, אבל אני אחר פשוט לכתוב את זה. למה היא מקבלת מקסימום? בגלל הייצור שלה. אוקיי, אז את יכולה לבחור כמה את רוצה, לפעמים את יכולה לערוך את זה ופשוט לכתוב 6, אני מניח שזה יהיה נכון רוב הזמן. וכמה את רוצה להשתמש? ב-3 קוביות, אז זה מוסיף לי עוד 18. אוקיי, אז תורידי 3 קוביות, בואי נוסיף 18. 20. אוקיי. יופי. כבונוס אקשן, פעולה של ההתחמקות, איך קוראים לה? כי אני רוצה להתרחק. דודג', I will dodge. רגע, דודג' או דיסנגייג'? דיסנגייג', אני רוצה להתרחק ושיהיה להם קשה לתפוס אותי. את עדיין צריכה להשתחזר בגרפל. אז אני אשקיע את האקשן ולהשתחזר. אוקיי, roll your athletics check, ה-escape DC הוא, אני יודע אותו. זה מספיק. יפי. נדע נברח. תוריד את הפרייטנד ממנה, היא כבר לא פרייטנד. נכון, גם לא פרייטנד. אני מזכיר לך שעדיין יהיה לך טקס אופורטונטי. כן. אני מקווה לטוב. הם לא יכולים להשתמש בפעולת גרפל שלהם בתור הטאק ואופורטונטי, אבל שניים מהם יכולים כן להתקיף אותך. אחד... כן, אוקיי. ארם ספייק אחד. אמרתי ארם ספייק אחד. פוגע. עושה 9. וואו, מה זה הגלגול הזה? די נמוך. כל הכבוד, אני תמשיך ככה. והשני, מחתי. אוקיי, that's it. היה שווה את זה. טוב, that's it. Nightwalker dude. עוד לא השתמש בפעולה האחרונה שלו, אבל אנחנו נבדוק האם הוא מחדש. לא. Are you recharging? No, not recharging. Yes. Sweet. הפעולה האחרונה שלו, TPK. נגמרו לו האצבעות בידיים פשוט, אתם צריכים להבין. היה עוד קבוצה שהגיעה לפנינו והוא השתמש בזה מלא. יש לו כזה את הקליק בידיים כזה שהוא כזה. אוקיי, אני כן מודה... תגדלי כבר אצבע, תגדלי. אני כן מודה שערכתי אותו כדי שהוא יותר מגעיל מהרגיל. ואיכשהו פספסתי את זה שאין לו שום דבר טוב לטווח. חוץ מהריצ'ארג' הזה, שלא חוזר. נהדר! זה נפלא לנו להילחם בו כשהוא יהיה לבד אחרי שנוריד את המיניונים. בדיוק. אנחנו נקבל את זה, אירן. The Lost. יש לנו גם מזל שהוא לא יודע ללכת. זה יבוא לפה וינסה... דבר שם, האם האמברס שלו חוזר? לא, הוא לא. אז... מי זה אלה? לא, סליחה, הוא כן. כן, זה אלה שריסקו את דסטיני ושיר. זה כל אלה? כי אם כן, אז יש לי ספירט גארדיאנס שאני עדיין לא רואה אותו, אבל אמור לא... אתה הטלת אותו מחדש? תן לי רגע. לא הטלתי, אמרת לי בסוף לא. אמרתי לך, איך אני אסדר אותו? שתפתי מחדש. No spell slot, no template, cast. או. עכשיו רואים? או, כן. יופי. אז כן, לראות 3D8?
אתה תשתמש באטק שיש לך בזמן שאני אגלגל וויזדם סייב. מה זה האטק? לזרוק את הקסם כאילו? יש לך, אמור להיות לך באינבנטורי או בפיצ'רס. אתה כל פעם אומר את זה וכל פעם אין לי את זה, אבל אני אבדוק. אנחנו הוספנו את זה. I remember doing that. משהו זה קרה. טוב, תארגן זה בעצמך או תעזר באילם, בינתיים תגלגל קוף 8 ואני אתמודד. וואו, איזה גלגול נוראי. אין בעיה. 3-8-5. הוא חוטף שני נ... חוטף... הוא הצליח... חצי בע... מה? הוא הצליח... הוא צעק גלגול... דבר שלנו, DC הוא 15, אני זוכר נכון? לא. שלי? לא. 19? כן! הם לא יכולים להצליח, יופי, הם לא מסוגלים להצליח. סליחה, אני עדיין עם משחק מאתמול. אז כן, הוא חוטף את פול נזק. הם לא יכולים להצליח. טוב, שחר, אתה מגלגל טוב את הקוביות, כל הכבוד, אבל לגלגל את הנזק יותר טוב. צריך את שניהם ביחד, סבבה? שחר, תיצור לעצמך פעולה של ספיריט גרדיאנס ו... תשאל תלם שאלות אם אתה לא מצליח. בכל אני מקרה... אני זוכר שעצרתי פעם והדברים האלה נמחקים, אבל נדבר על זה. אז אנחנו אחרי. נוודא שהם לא ימחקו פעם הבאה. תזכיר לי okay. לפני האימפורט הבא. Okay. אז האם ברייס שלו נטען, אז הוא עושה את זה לאברוס. למה? זה תמיד אני. כי אתה שם. אבל בדיסאדוונטג' כי יש לך בלר. And you're an ass. בסדר, הוא גם ככה לא היה פוגע את ה-31 AC. הבחורצ'יק פה למטה גם יעשה wisdom save וייכשל מה הנזק שהוא חוטף? אם המקסימום שלהם 18 הוא תמיד חוטף את הנזק. אמרנו משהו על זה שקריטיקל תמיד מצליח או לא? אני לא זוכר, אמרת לנו משהו שאתה... במתקפה קריטיקל תמיד מצליח ואמרת שאתה רוצה לשים את החוקים של הקריטיקל היטס מפאת'פיינדר. מכיוון ש... לא, אוקיי. אני אחזור על מה שדיברתי כנראה רק עם אילם בסוף המשחק הקודם. הסיבה שהיה לנו כל כך הרבה קריטים זה כי אני כן כיוונתי שכל מה שפוגע ב-10 או יותר מעבר ל-AC זה קריטי. אני בעד, אני אוהב את זה, סבבה. לא אמרנו שום דבר על החוקי 1D&D של כל גלגול 20 קריטי מצליח או נכשל אוטומטית. בגלל שדיברנו על זה, אנחנו לא משתמשים בזה כרגע. אז תגלגל 3-8. הוא עובר לך על כל אחד לגלגל. כן, בבקשה, אני רוצה, זה יותר כיף לי. תכי את הגלגול הזה מראש, תשמור אותו. שחר? כן. 3-8. סורי. על כל אויב בנפרד, קדימה. על כל אויב, אז כמה לגלגל? לא משנה, הוא מת. עוד פעמיים צריך. תן לי רגע לעבור על זה אחד-אחד. ספלט. It didn't splat. It's supposed to splat. Okay. עכשיו זה שמחזיק את שיר יכול להתקיף רק אותה, אבל זה עדיין מולטי אטק. והוא כן יעשה ריצ'ארג'. Just in case. תעשה לי אמברייס שוב. לא, הוא לא יכול לעשות אמברייס ברגע שהוא כבר אמברייסינג. אבל הוא כן יכול לעשות את זה ואת זה. הלכתי. נייס. למה האיסי שלך כל כך גבוה? פיבל מיינד לא מוריד איי-סי. זהו, אלא אם כן אתה סוואשבקלר? לא. גם... פיבל מיינד, כן, למען אמת פיבל מיינד יוריד את האיסי של הסוואשבקלר. וגם שני. איי-סי? לא, הוא יוריד את האינישיטיב. זה לא משנה. לא, אבל... לא, לאברוס זה יוריד את האיי-סי. הריקוד של אברוס... כן. כן, לאברוס ירד AC מזה. למעשה הריקוד יוריד לי AC. כן. אז הבחור שכזה לא היה בספיריט גרדיאן, הבא כן. אז אני אפילו לא אתרחק עם וויזדום סייב, פשוט תגלגל להיות 3-8 פעמיים. 3-8 פעמיים. אז הוא חוטף 26. והוא חוטף 42. רואה, אמרתי לך, שאתה רוצה, אתה יכול. ולמען האמת, שני אלו ילכו על רגנר, כי הוא ניג'ס. אני לא ניג'ס. הם הולכים להייל מרי, הם לא הורגים אותך עכשיו, הם מתים. ריצ'ארג', ריצ'ארג',
אז אחד ינסה to embrace. והשני ינסה hey, גם... אני דעודף אותו עם המגן, תתרחק, אני לא רוצה לחבק אותך. כן, אז... וגם אתה. הם בצורה מאוד לא סימטרית, יש להם חמש זרועות, הם מנסים כזה לתפוס אותך, אבל אתה קטן ופחית מדי בשבילם. וזה התור שלהם. אברוס. גרייט. אז טוב. כמו שאמרנו, אני דואג לשיר, תטפל, אתה יודע, בדסטיני. דסטיני, את רוצה להפוך למפלצת? ל-two-headed something? Two-headed something. Two-headed creature? כן, אם זה ירפא אותי, כן. Wait, אלא להפולימורף, I will polymorph her. במחיר מאוד כבד לזה שהם יכולים לתקוף אותי עכשיו. ושהיא תצרוד. אין אופוטיונטי אתה כזה שאתה מטיל לחשים במילאי. כן, אבל הוא לא בורח. ווינרן, הוא לא בורח, אז... עוד שכן, אולי עדיף לי לצאת מהטווח לפני. תקשיב, תסתכל כמה HP יש ליצור הזה, ותראה בתוך איזה אפקט הוא נמצא. זה אין, הוא ימות בשנייה, הוא ימות אותה קעקע. סבבה. זה בסתה פולימורף. בבקשה, אז היא הפכה ל... אוקיי, אז אתה רוצה להפוך אותה ל-two-headed something. Two-headed something. ערן, איך אין לך טוקן מוכן של זה? אתה רוצה לעזוב אותי בשקט לרגע? אז תשים פלאוזור הרגילה ונאמין שיש לה שני ראשים. אתה רוצה להגיד שנשתמש בדמיון? נשים שתיים אחד על השני, ואז תזיז אחד מהם בזווית קצת, ואז יראה כאילו יש לה שני ראשים. למה זה לא עבד? או שתחתוך ראש שני ותדביק. לא, זה יקח יותר מדי זמן. זה טוקנים שהם מחוברים ונמצאים אחד על השני, עבוד יותר טוב. רגע, זה עבד? לא משנה מה זה יהיה בדיוק, יכול להיות שזה רק שינה לה את היכולות ולא את הטוקן. אני חושב שזה משום מה... זה יוצר משהו חדש, אז אני פשוט אניח את זה פה. זה יוצר משהו חדש, פרנקנשטיין. פה זה היה אבל. The problem is... זה שחושך לה. אתה מסוגלת לראות, לתפוס את היצור הזה, נכון? להשתמש בו? כן, אז הוא בשליטתך המלאה. אחלה. אבל הוא עיוור. אבל אין לו דארק ויז'ן, וחשוך פה. בסדר, לשיר יש לייט. שיר, היצור לא רואה. גרייט. כבר תור דסטיני זה יעבור. רגע, אני רציתי להוריד את הוונדד. רגע, לא היה אמור להיות תורי עכשיו? לא, יש שם עוד משהו שאתם לא יודעים עליו כרגע, עכשיו תורך. טוב, אז שיר כראוי, מנסה לתקור את היצור שמולה. אוקיי, זה היה מוזר, טוב, לא משנה, אני אסתכל על זה. עם החרב, ותוך הגרפל לשחרר את עצמה. והיא ממשיכה להתעטש. נופ. כן. איפה הסוף תור שלי פה? כן, רגנר. כן, זה אני, רגנר. אוקיי, אז מה שאני אעשה דבר ראשון זה זה. מה זה? אתה, you wouldn't you like to know, איראן? כן, בתור המנחה אני אשמח מאוד לדעת, תודה. אז תדע, אז no you shall. מה שרגנר יעשה זה דבר כזה, הוא ישים את היד ככה לכיוון שיר ופשוט יגיד heal. Oh, really?
כן, והיד שלו תהפוך להיות עשויה מאור טהור, ופשוט קרן של אור, הדבר הכי מסנוור שאי פעם ראיתם, יוצא מהיד שלו, פוגע בשיר ישירות. שיר מתמלט בתחושה של תוארה, של טוב, של חמימות בפנים, ו... I shall cast it now. You got healed! Bam! Also ends blindness, deafness, and any diseases. נכון, אז והיא כבר לא פיבל מיינד יותר, כי תחת פיבל מיינד כתוב שגם היל מרפא אותו. פיבל מיינד. אז הקרן של האור... אז הקרן של האור פוגעת בשיר, שיר מרגישה את זה פוגע בה, היא לרגע אחד כולה זוהרת באור, כאילו יש לה הילה של אור, ואז נספג בתוכה, והיא מרגישה הרבה יותר טוב. That is my action. Bonus action. Action? Bonus action? Bonus action, כן, כן. אני רוצה להגיד שכשאתה עושה זה לכיוון שיר, אז היצור שעומד לך בדרך, שאגב יש לו 5 זרועות אבל כולן נגמרות באיזשהו ספייק ארוך, הוא כזה מנסה להגן על הפרצוף שלו ולהתחמק מהקרן אור הזאת שעוברת לידו. ברור. ואני עכשיו אעשה את הבונוס אייקשן, מה שאמרתי. ספירט וופן, נטלת שאתה באיזה רמה? בוא נסתכל אחד למעלה. יש רק 2? יש מצב שאתה צודק, אבל מבט זריז. ארם, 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 יש להם יותר מדי התקפות לצורים. יותר מדי ארמס. Too many ארמס. הנה. רגע, זה הוורהמר. נו. כנראה התקפת הזדמנות. Bear with me, דובי תחבי. Yeah, lots of arms. אנחנו לא נהיה דובים איתך. Why not? לא משנה כמה תבקש, לא נהיה דובים. לא רוצים להיות דובים. אוקיי, 3D8. 3D8 זה אומר שזה ברמה 4. לפי מה שאני רואה כאן. רגע, אני לא רואה עדיין. תקן אותי אם אני טועה. אני חושב 3D8. לפי מה שאני רואה מהלוגים למעלה. אני עדיין לא הגעתי לזה. Storm Sphere, All the Dead, All Spirit Guardians. כן, מצאתי את זה מעל VA2, דארקנס אורה. עכשיו יש לראות את המתקפה האחרונה שעשית עם ספיריטואל ופן. אוקיי, רגע. ספיריטואל ופן גלגל 3D8. When cast using a spell slot of 3rd level or higher increases by 1D8. כן, אני רואה כתוב ב-4th level. אז כן, נתת את זה ב-4th level. מעולה. רגע, באמת? אז... מה? כן, הוא עושה 1D8 בייס ועל כל דרגה מעל 3 הוא הוסיף עוד 1D8, אז 3D8 אומר level 4. על ה-Illuminating, ה-Illuminating לא עושה שום דבר, וה-Illuminating מת. מה? יש איזושהי בעיה? לא, כי משום מה זכרתי שה-Spiritual Weapon עולה כל אחד כל שתי רמות. זה כאילו אמור להיות... שני D8, אבל... זה עולה ב-D8, מעל הרמה 3 עולה בשתי D8. For every 2 slots above the second. אז רמה 4. תעשה שתי D8. אז זהו, אז כנראה זה לא מקונפק כמו שצריך. רגע. שזה מוזר. יכול להיות שבאמת הוא לא מתחשב ב... אני יודע איך לטפל בזה. For every 2? אני יודע איך לטפל בזה, אבל זה... אפשר כרגע פשוט להתעלם מהגלגול האחרון ותתקן את זה אחר כך. בסדר, אני צריך באמת לחשוב על איך לסדר את זה, זה קצת נוסחאות של פלורינג וכל זה. אבל לא היה צריך הרבה בכל מקרה כדי להוריד אותו, גם אם זה היה רק 14. אז בעיקרון כשאתה מטיל אותו פעם, כשאתה מגלגל אותו פעם הבאה, תגלגל אותו כאילו הוא דרגה 3 בלי ספל סלוט, ואז יהיה, כן? הבנתי, אוקיי, אז אני מקווה שרק שזה לא יבלבל אותך אחר כך, שלא תגיד, אתה עושה את זה בככה וככה. אני מאמין לכם. מעולה, אתה עושה טעויות, אני אוהב את זה. אתה רואה, ערן מלא אמונה, בדיוק כמו גרגנר. בדיוק. אלה, שמעת בקשר טלפתית. דסטיני,
עזרה. כן. יש לי בולטים לייט בכיס השלישי בחגורה. יש לה בולטים לייט שם שהיא מכינה תמיד, בתוך נרתיק. כחלק מהפיינד פמיליאר שלך, you can use your action to shift your senses. כן, אבל אם יש באקשן כדי לפעול ממנו, היא לא יכולה לפעול בתור פלאוזור אז. נכון. וזה גם ככה לא, וגם ככה אין את המוח של דסטיני עכשיו, אבל לפחות עזרה בקשר הטלפאטי אז. אבל אני יכולה כרגע ליצור קשר עם עזרה במצב הזה? היא אולי לא יודעת כנראה לפתוח דלתות, אבל עדיין יש לה וויזדום 12. אבל אין לה קישור יותר עם עזרה. אני לא רואה למה שלא יהיה. היא יצור okay. אחר לגמרי, זה פולימורף. כן, אבל היא עדיין היא. טוב. זאת אומרת, אין לך יכול להגיד לי משהו ב... איך שפיין פמיליאר מתואר שיסתור את זה. אין לה יותר את היכולות וורלו. כן. אין סיבה שעזרה ייעלם, אבל... עזרה כאילו כן ינסה לעזור לה. כן, עזרה כנראה ינסה לעזור, והוא גם ככה בקשר הטלפאטי, ואשר אומרת, יש לי בולטים לייט בחגורה. וכן, זה לא שהוא נעלם, זאת אומרת, הוא לא לחש פעיל, הוא מזומן. כבר שם. אני לא יכולה לפקוד עליו, אבל הוא כן יכול להרגיש שמשהו השתנה בקישור, ויכול שאני לא רואה. הוא לא יכול להרגיש שכן. הוא יכול להרגיש שמשהו השתנה. הוא יכול לראות שהיא לא רואה. זה הקשר הטלפאטי, שהיא אומרת, יש לי בחגורה בולט אוף לייט, אברוס יכול לומר, כן, היא צריכה את זה כדי לראות. הוא עדיין בקשר הטלפאטי, אתם יכולים לדבר איתו, הוא יכול לדבר איתכם, הוא באמת ישים לב שמשהו הוא, זאת אומרת, הוא גם לא אידיוט. הוא כנראה יותר טוב מכולכם, ראה מה קרה. וכאשר פמיליאר לא יכול להישלט בצורה ישירה, אז הוא פועל independently, אבל השחקן עדיין מחליט מה הוא עושה. אז זה מה שילך לשיר, יוצאים משם את הבדית הזה וידליקו. זהו, זה לא בדיוק שאת יכולה עדיין להגיד לו מה לעשות, הדמות לא יכולה להגיד לו מה לעשות, אבל הוא יפעל לפי האינטרסים שלך למיטב יכולתו. אז אם שיר מתגיד לו, הנה בולט אוף לייט, ככה היא תוכל לראות, סבבה, הוא ילך ויביא אותו. אוקיי. עדיין אינביזיבל בכלל? לא. לא שאני זוכר. בסדר, הוא יכול להפוך אינביזיבל וללכת אם אתה רוצה, לא? הוא כבר אינביזיבל. כי כמה סיובים לא אמרתי לו לתקוף, אז באחד מהם אמרתי לו להפוך אינביזיבל. אני אקבל את זה. Invisible as an action until concentration ends. אוקיי, אז זה יכול להיות אינביזיבל. אז עכשיו יש לו לייט, הוא מפיק לייט. The invisible light. Yes, invisible light, that's really... The light is invisible. The light invisible, זה ממש מוזר לי. The invisible light shall be upon you. Oh, yeah. טוב, אני אשים אותו ככה, אחרת אתם לא תראו את האור. Oh. אנחנו נזכור שעזרה בלתי נראה. עכשיו, מה שקורה הוא... שעזרה, משום מה כל הטרקים שלי מכוונים לבולים לא נכון. אז שיר אומרת לעזרה, היא דינוזאור עכשיו, היא לא יכולה לראות, בוא קח את הלייט. הוא ניגש לתוך הכיס שלה, שולף את הקרוסבור בולט, שאני מניח שבערך כך הגודל. זה הנד קרוסבור, זה קטנצ'יק. זה הנד קרוסבור? אוקיי. כן. אז בערך כך הגודל, והוא שולף את זה, וזה מפיק אור. אני אפילו חושב ש... כן, אני חושב שאני אתייחס לאיך שפאונדרי מפרש את זה. כשהוא מחזיק את זה והוא invisible, the object is also invisible. אז הוא יצטרך להיות visible כדי שתראו את האור. וכשהאור okay. נשלף ומפיק אור על כולם, אתם רואים את כל היצורים שמסביבכם כזה... אוקיי. אז אני... לדלק. תפוס את הקושקוש הזה. חכי שנייה לפני שאת מתקיפה.
היחיד שלא מת בתחילת אורו זה הזה שתוקף את שיר. אוקיי, גו. תקוף? אפשר לתקוף? קול. תנסה לנשוח אותו. הוא לא תפס, טייטנינג אמברייס לא יעבוד. זה פגיעה קריטית. כי ה-AC שלו לא כזה גבוה. And you kill it. זה גם היה די 20. זה 20 בדיר. יש לי מולטי אטאק. יש לך מולטי אטאק אם אני לא טועה? כן, ליצור הזה יש. Two bites, because it has two heads, למרות שלא רואים את זה בטוקן. על מה אתה מדבר? אני לגמרי מדמיין שיש two-head. הוא יכול ללכת, אבל רק 20. כן, הוא לא הדבר הכי מהיר. כן, הווקינג שלו זה 20 פיט, אם לא טועה יש לו... יש לו סווימינג של יותר. אין לך ריץ'? יש לך ריץ' של 10 פיט. יש לך ריץ' של 10 פיט. יש לי ריץ' של 10 פיט. כן, אתה יכול גם לתקוף אותו. זה ראש ארוך. לא למדת מה היצור שאת משחקת. לפלאוזורה יש ראש ארוך מאוד, עם שיניים בקצה. רגע, למה הוא... פתאום מקבל פלנקט. היא תוקפת את רגנר. לא אמור להיות עליו פלנקט. מבין למה. היא מזיזה את רגנר הצידה עם הראש. רק קצת. היא לא לנשוח אותו בטעות. תוקפת את השני. זה גם... רגע, מה קרה פה עם שני גלגולי העתק? זה לא גלגל, אז לחצתי על הטאק, אבל כנראה ש... לא, כי ליצורים האלו יש ריאקשנס, והוא שאל אותי אם אני רוצה ריאקשן. אז... איזה ריאקשן יש לה? שיט, שכחתי לטפל בו. אוקיי, אני רגע אסגור את זה, ואני אפטר מהפלנקינג שמשום מה מצטבר פה. כן, בסדר, הגלגול הראשון גם ככה היה 16, אז זה פגע בכל מקרה. אוקיי, הוא היה בהתחלה עם 59. הגלגול הראשון הוא 16, שזה 22, שזה לא מספיק בשביל קריטי, אני לא יודע למה הוא ספר קריטי. לא, אבל זה גם לא קריטי. כי הוא מצב 25 סופי למטה, משום מה. אני לא מבין איך. אני גם זורק להם יתרון משום מה. כן, אני לא יודע למה הוא פשוט מוסיף פלנקט. אני אבדוק את הפלנקט. כי שניים עשו עליו טארגט בו זמנית, זה למה. Please stop that. אוקיי, אז 22 פוגע ועושה 13 damage. אנחנו רואים שיש להם רזיסטנס. אני לא יודע מה זה נדבר. האם הדבר הזה recharges? No, it does not. So, screw you. הוא איבד את כל האצבעות שלו, מה אתה רוצה ממנו? מסכן הבחור. שיר עדיין גרפלד, אז הדבר הזה ינסה to grapple רגנר. אם הדבר הזה חוזר, לא, אין לו. אז הוא יעשה רק מולטי אטאק רגיל בניסיון לש... דרך אגב, תגלגל את השלוש קוף שמות לפני שאנחנו ממשיכים. כן, זהו, הוא התחיל את הרוע, כן, הוא התחיל את הרוע, אז צריך לראות אם הוא מת או לא. בום! רגע. בום! לא, זה ארבע. זה ארבע די שמונה מינוס אחד משום מה. כן, כי המספרים למטה זה פלוס ומינוס, לא... כן, אני שמתי לב לזה אחר כך. זה מאוד מוזר. כן, אתה לוחץ כפתור שמאלי כדי להוסיף, וכפתור ימני כדי להחזיר. זהו, אני עכשיו הבנתי איך זה הולך. בסדר, שחר אמר 13, אז סבבה. 13, אבל נזק, כן. אתה סופר את זה? אוקיי, 13. אז הוא חוטף נזק. או שאתה רוצה שנזרוק עוד פעם, לא אכפת. בסדר, קיבלתי. והוא עדיין בחיים, אז הוא ינסה לעשות עליך arm spike, and another arm spike. אתה באמת חשבת לפגוע בי עם זה? פחיות שימורים שכמותכם.
אז זה שליד שיר גם יעשה ארם ספייק וארם ספייק. או, מה קורה? פעם קודמת ריסקת לי את כל החיים בפגיעות האלה. I don't know. איך לפגוע. She's good. נראה שזה היום שבו לא פוגעים. I never let my guard down. רן פשוט מחכה לפגוע רק עם הבוס. הבנתי. ב-20 קריטי. כן, הבוס יהיה כזה, 20 קריטי, 20 קריטי, 20 קריטי, אופס. זה בסדר, יש עד מנטייט ארמורס. כן. יאללה, ברוס. וגם, אם הוא פוגע ב-10 או יותר, אז זה גם קריטי, למרות שהמינימום שהוא צריך לעשות בשביל זה 30. בסדר. טוב. לא נורא. אז אני... כן, אתה, תורך. כן. טוב, רגנר, אני אגיע תורו, והוא ימות, אז צריך לעזור לשיר. אני אגיע לפה. שיר בסדר. לא, שיר נתקפת פעם אחר פעם, היחיד שלא נמצא בטווח של הלחש שלך. מה? אבל את בריאה. בינתיים. כי עשית היל. בינתיים, שחר, בינתיים. זה פספסו. זה כן עושה טייטנינג אמברייס. אאוץ'. אז שיר חוטפת 25 סייק. היי, הרגע ריפיתי אותה. סליחה, זה לא אמרות על אברוס. אני הורדתי לעצמי את החיים. וואו, איזה גלגול גרוע של... טנדר. בוא נקווה ששיר שומר את ריכוז. רגע, אז אתה התקפת ועשית 10, ואני... כן, שיר שומרת על ריכוז. רגע, שיר מתה? לא. לא, שיר חטפה נזק, כי הדברים האלה יש להם ריאקשן שאתה תוקף אותם כשמחזיקים מישהו, הם עושים לו נזק. כן, אני מנסה... היית יכול לעשות אנר מתק שו. כאילו, לעשות ממש שו. לתק אותה כאילו? כן, לדחוף אותו, לעשות אתלטיקס שלך נגד מה שלא. אתה אחד מהדמות עם הכי הרבה סטרנק פה. שור. יאללה. רגע, למה הוא עם הכי הרבה סטרנק? הוא כמעט הכי הרבה סטרנק. כי כולם... לא, אני חושב ש... כי חוץ מרגנר, חוץ מרגנר, הוויזרד הוא הכי חזק עם 10 סטרנק. לרגנר זה מתבקש, אבל כרגע גם לדסטיני 18 סטרנק. לא, בינתיים היא פלאוזאור. דסטיני כרגע יותר חזקה מרגנר. בינתיים דסטיני היא פלאוזאור, אז... טוב, אז אני אדחוף אותו. מה זה? שווינג, אתלטיקס? אתה חייב, אתה צריך לגלגל אתלטיקס, כן. 14! אהה, בוא נראה מה הוא יגלגל. לא פשוט תדחוף אותו לתוך האזור שלי. ערן, D2? במקרים האלו, אני אומר... אני חושב שאני אומר שהסטטוס קוו נשאר. זאת אומרת, שום דבר לא משתנה. אז זה הפסד. כן. אבל כשאתה תוקף, אם אתה פוגע בדיוק במספר, אתה מנצח. אלו מצבים שונים? טוב. ניסיתי. רגע? כן. זהו, אני כמה שאני זוכר גם באמת כשבמצבים כאלה אני נותן את הניצחון ליוזם. אוקיי. או למגן? לא, אני לא זוכר אם זה ליוזם או למגן. או שעושים טיי ברייקר. אז די שתיים? נזרוקים עוד פעם. או לזרוק את די שתיים? אלון גרגל קוף 20. קוף 20, יופי. הנה. Your target is 16. או, זה קשוח. יאללה, אלון. הצליח! גדול. איזה יופי, no more grappled, no more frightened. שיר, בואי, אין הדמת! ככה חיכו חמישית להצליח והצלחת. נכון, ואני גורר את שיר אחורה. נייס. רגע, אבל אני לא יכול לדחוף אותו איתנו. שיבוא אלינו. בסדר. זהו. רגע, למה אני לא רואה את החיים שלו? של מי? זה שמתחת לשיר, כי הבר שלי מסתיר. רגע.
אוקיי. אתה צריך לעשות unselect לשלך כדי ש... כן, והמרחק אליו הוא 145. מפה 120! מה? מה? הרחק לביא גיא מפה. ב-20. ב-20. וח. איזה יופי. זה ב-20 בול? כן. But you don't see him. מה חושב שאמרת שאנחנו כן רואים? אני כן רואה, שהיא רואה אותו. זה 120, זה הטווח ראייה שלה. כן, אבל הוא מקרין חושך. אבל היא רואה מעבר לחושך. יש לה את הרמאות הזאת. זה חושך כמג'יקל דארקנס או דארקנס רגיל? כן, מג'יקל דארקנס. לשיר אין... שיר לא לקחה את הדבליש סייט? לא, שיר יש לה 120 פיט כי היא של הסורסרר. But this is a magical darkness. You should have taken the devil's eye. טוב. אז רגע, אז שיר... אז כיף בחיסרון. לא, שאת... כן, זה חיסרון זה יהיה. שיר ישחרר עליו, תשחרר עליו, אלדריץ' בלאסט בחיסרון. מה לעשות? זה יהיה... שנייה. חיסרון, נלחץ קונטרול, נוודא. וואן. עכשיו, אם הוא יוצא מהטווח של זה בגלל הפגיעה, מה עם שאר הפגיעות? זה מחצית אוטומטית. אוקיי. רגע, זה לא הכל אבל בבת אחת? זה לא שלושתם פוגעים בבת אחת? לא, זה שלוש קרניים שיורות אחת אחרי השנייה. In rapid succession, בגלל זה אנחנו קוראים לזה מיניגן. אוקיי. אבל כן. אוקיי, אז שיר תסיים ב... יש עוד שניים שאתה יכול לראות. דרך אגב, שכחת לעשות את השיר... אתה יכול לחזור עם חשמל גם. כן. אתה משתמש. לא חושב שזה עכשיו, ערן, שכחת לעשות על שיר התקפה מזדמנת פה. דרך אגב. כי לא שמתי לב שבאמת זזה. כן. אז בואו נראה. ספייק. אז... עוד משהו? אני לא יודע אם החשיכה מסביבו זה קונצנטריישן ערן, אבל אם כן, אז... an edgy. Yes, he is the definition of an edgelord. Well, what can we do? ושיר תלך צעד אחד אחורה. שהאזור מסביבי אפל באופן פלידי. לא, האמת, שיר תלך... I'm so dark, I project a natural aura of magical darkness. שיר יורה בו קרן אחת, אבל אתם רואים שפשוט הקרניים האחרות... אתם רואים פיצוץ קטן של אנרגיית קסם בחשיכה, אבל השניים האחרות פשוט מתנדפות לפני שהן מגיעות אליו. ואז אתם שומעים מאמצע החשיכה... No, you're really starting to piss me off. זה משפט מגניב. אוקיי, אני אזוז כאן. יש סיכוי שיגיע אלינו, רגנר. אוקיי. אני אזוז לכאן, ככה אני מכניס גם את הבחור ההוא. אוקיי, עכשיו זה... רגע, שנייה, אני רוצה לבדוק משהו. אכפת לך לזוז טיפה למטה, או לפה אולי, ששיר תהיה גם מוגנת? טוב, אני אחזור אחר כך. רגע, אני קודם כל רוצה לבדוק משהו. אוקיי, מעולה. מה? World of Radiance. World of Radiance is a 15 foot cube. זאת אומרת ש... each creature, זה כולל אותי, רגע, אני רוצה... זה כל יצור שאתה בוחר, כל יצור שאתה בוחר. Creature of your choice, אבל קובייה מתחילה ממך. Creature of your choice. ואין לי מושג איך שמת את זה ככה. מי אמר לך שהקובייה מתחילה ממני? ככה. כי ככה ספלקסטינג עובד. לא נכון, יש ריינג שאתה מטיל, ואז מאיפה שאתה בוחר להטיל את זה, שם זה קודם, זה בדיוק כמו פיירבול. ערן, הפיירבול לא מתחיל מאמצע ממך, למה החלטת שזה מתחיל מאמצע שלי? ל-World of Radiance... זה Rubs from you, וזה מתחיל... וערן, קובייה מתחילה בקיר תמיד. כן.
רגע, אני רוצה לבדוק את זה. שנייה. Within range, אין לזה range, זאת אומרת זה ממך. שחר, אתה אמור להיות בגבול של אחת הקוביות. אתה צריך, כן, אתה צריך לגעת בגבול. לא, רשום erupts from you, זה כאילו, זה כאילו פורץ ממך. אז אתה המקור, ולכן אתה צריך לגעת באחד ה-edges של הדבר הזה. אוקיי, אז תן לי רגע לבדוק משהו, ברשותך. אי אפשר באמת לתפוס את שניהם. כן, אז אתה לא יכול לתפוס את שניהם. אני כן יכול, אני הייתי שמחול. הם לא נמצאים בצורה שבה אתה יכול לשים קובייה של 15 פיט על שניהם. אבל הנה, אני שם את הטמפליט של זה וזה תופס אותם, תראה. לא, אתה לא יכול לשים את זה ככה, קובייה צריכה להיות על קובייה. רן אמר את זה לפני, שחר. הוא לא אמר את זה לפני. אמר את זה בעבר. אוקיי. אז רגע, שנייה. טוב, אז אני אתפוס... אני אתפוס את זה שיש לו יותר חיים. את זה. אוקיי. אוקיי? אז אני תופס אותו עם זה. כן, תשים את הקובייה ככה שזה לא יפגע בעזרה, שתחסוך לי את הטיפול בזה. תרפא אותם, זה כבר קרה. תחזיר להם פשוט את החיים. אתה מבלבל אותי עם כל הדברים האלה. אני כזה, אני בן אדם שפשוט מבלבל אנשים. אז לעזרה שאני עושה על זה יש 20. אוקיי, אז כן. קרפטי is hit by a spiritual weapon. הוא לא מחזיק אף אחד, אוקיי. לא הבנתי מה קרה כאן, הנה. היה לו ריאקשן שרן שקל אם להשתמש או לא. כן, אל תיבהלו מדברים כאלו, לפעמים לוקח קצת זמן. בסדר, הוא מת וכשהשני ייכנס לטווח שלך הוא גם ימות, אז אנחנו בסדר. כן, אוקיי, זה היה אקשן, בונוס אקשן. I guess I shall end my turn. תור... אני, אין לי מושג איך להלחים את המשיך לעצור הזה. פלזדני. זה לא נשמע טוב. פלזדני. תור פליוזאורוס. אני אוהב שהגורל תמיד ראשון. 11 מחתי. 11 מחתי אמרתי. One. One. Use your head. לא, תכווני את הראש השני. No, use your other head. תוקחים אחד בשני. תזיזי את עזרה. כן, זה כזה שניהם באים לנשוך בבת אחת, וזה כזה קצת קשה לתזמן את הדברים האלו, שני נקודות בבת שונות, בומץ. דסטני, את לא שומעת אותי, לא מבינה, אבל תזיזי את עזרה. מסתכלת על עזרה ו... וכזה מסמלת לו עם הראש לעלות יותר למה. I guess that's... טוב, הוא לא מדבר ממש, לא אליכם. אבל... כן. אוקיי, לא מה שהתכוונתי שיקרה. רגע. עזרא יצא מהעולם לעולם אחר, אף כל כך גבוה, שזז בין יקומים. ניסיתי להזיז אותו קצת, ואז אתם העברתם תור, אז זה קפץ לי על ה... על היצור. אוקיי. האם הוא שוב מפספס את הגלגול שלו? דבר ראשון, בואו נבדוק אם זה חזר. אלה, רגע, אלה, את יודעת שיש לך מולטי אטק, כן? כן, זה היה שתי התקפות. זה היה שתיים? שני חצרי. שני הראשים פספסו. זה היה כזה מרשים. זה דשבו, זה גם שניים אותו דבר. יפ. אוקיי, אז הוא, אתם יכולים לראות מהתנועה של... פשוט כדור חשיכה, קצת קשה לשים לב, אבל אתם רואים שהכדור חשיכה זז קצת למעלה ומתקדם לכיוונכם. בסדר. זה ידוע שיש לפעמים בעיות ביצוע. ו... תעשה כל עצוב של כלב ים. כל עצוב של כלב ים. פופ פופ. ו... פופ פופ. נראה לי ש... שפלוזורס לא יקל את הארוחה האחרונה שלו. יש פה פופ-פופים שהופיעו. שיר מצביע, שיר אומר לכם בקשר את הפאטי, יש פה פופ-פופים שהופיעו. קאמן! בדרך אגב, נראה לי איראן שכחת ממנו כמה פעמים. כן, עכשיו נזכרתי בו. אוקיי. אז הוא ינוע 30 פיט לכיוון הזה. טוב,
טוב, תקשיבו, אנחנו צריכים למצוא את הנקודת ספון שלהם ולהרוס אותה. הבחור הגדול בחשוך. אני לא מאמין שלא משנה מה יגולגל פה, הקראפט יחסורד את הגלגול הזה, אז אני פשוט יארוג אותו. עוד מוות לרשימת הריבות של רגנר. דד. רגנר היה חורט על השריון שלו כל פעם שהוא רג. לא, אם הוא היה עושה את זה, היה נגמר לו השריון. כן, זה קצת בעייתי. אם אפשר לחרוט עליו שלו... זה היה מרושע פה. היי, אני הורג דברים מרושעים. לא שמעתי שיש כל כך הרבה דברים מרושעים. אברוס, אל תשכח, העולם הזה מוזר. אם אתה הורג דברים רעים, אז אתה טוב. זה לא משנה איך אתה הורג אותם וכמה. זה לא מדויק, שיר, אבל אנחנו ננהל את הדיון הזה בפעם אחרת. לא, לא, אנחנו נראה לי שזה הזמן טוב מאוד לנהל דיון. מות המוסר שלנו. מות המוסר. מהו המוסר, מה ההבדל בין מוסר אלפי לגמדי? אברוס, תתקוף כבר! Yeah, we are besieged by nightmares and darkness. Let's discuss morality. Indeed. האם זה לא הזמן האמיתי? To discuss morality. טוב. הם יבואו עוד מעט. אבל הבחור הגדול... הוא גדול. הוא מפחיד. בחור אכן גדול. זה מפחיד. אורס לא אוהב. טוק משהו. הוא הגדול גדול. טאוטולוגיה זה טאוטולוגיה. הוא בדיוק 140 פיט ממני. אתה יודע מה עוד 140 פיט? לא. אם תגיד פיירבול זה לא נכון, כי פיירבול הוא 150 פיט. 140 זה בתוך 150 ולכן נכלל. Let's do it, אברוס. Let's balls of fire. Fell upon your enemy. אם יש משהו שלמדתי מרגנר, זה פייר קלנט. אם מה שאני למדתי זה שאם אתה רחוק מספיק מהאויב, הוא לא יבטא לך את הקסם. אני מאמין שהביטוי המדויק זה by fire be purged. כן, אני לא יודע איך אומרים את זה בגמדית. פחות או יותר בסגנון הזה. יותר מינרלי, יותר מינרלי. אלי. יש שם יצורים נוספים, מסתבר! איזה יופי! ברור, אני ידעתי את זה! כמובן שידעת את זה. איך יכולת שלא לדעת את זה? גם איראן ידע את זה כשהוא החליט שהוא רוצה עוד מיניונים. בזה הרגע. רגע, הם אמורים להופיע לי ביוזמה, למה הם לא מופיעים לי ביוזמה? לא אמרת שהם אחרי הס... סורוס וורן ועשית להם פופ? הם סורוס וורן. רגע. אני שנייה מזיז אותו, ובאמת צריך להיות לי אחד כזה. לא, לא כזה. גלגול נוראי במיוחד, אבל זה לא גלגול. זה, תקשיב, זה גלגול נפלא בשבילך, אלון. בשביל פיירבול שאתה מטיל זה מדהים. כן, כאילו ממש קרוא עם פיירבול. זה ממש גלגול מדהים בשבילך. אברוס לא יודע להטיל פיירבול. 9D6 24. איפה הקמפיין? הייתי מגלגל 10D6. אברוס, אני אתן לך את אותה הצעה, אלון, אני אתן לך את אותה הצעה שנתת לי. הצלחת לגלגל, אבל תגלגל טוב. תבין? ככה זה, אתה לפעמים אתה לא מיישם את העצות של עצמך. סנדלר הולך יחף. כן, בדיוק. אני יודע לתת עצות, אבל אני לא יודע ליישם. הבנתי. אוקיי, עוד משהו בתוכה? אתה היה זה שנגמר. מתי המה? אין. לא הבנתי. הבליידס... מתי הוא נגמר? אתה עשית אותו על התור הראשון אם אני לא טועה. זהו, ואני מתחיל הראשון, אנחנו מתקרבים ל... לראונד העשירי, מה שנקרא? אנחנו מתחילים ראונד 10 עוד מעט. אנחנו מתחילים ראונד 10? אוקיי, אז...
זה הסיבוב הזה או הסיבוב... רגע, הסיבוב הבא זה יסתיים ואני אפסיק, ואז אני אוכל להתחיל עוד, נכון? תזכיר לי בדיוק מה התיאור המדויק של הדבר הזה. וזה Blade Song. Last one minute. כן, אז מבחינתך, בסוף הסיבוב העשירי שלך, הוא ייגמר. אוקיי. סיבוב הבא אני צריך. סוף התור העשירי שלך, כן. כן, הסיבוב הבא אני צריך עדי. זאת אומרת, כן, הוא טכנית ייגמר. לא, הסיבוב הבא הוא עדיין יהיה, ואז אחרי זה הוא ייגמר. הוא טכנית ייגמר ברגע שהתור ה-11 שלך מתחיל. סבבה. אז אני אלך רוב ל... אני איך שרגנר מתקדם, אז כדאי גם שאתה תתקדם. אני יודע איפה, רגע, תתקדם? תתקדם? אני אתקדם כשיגיע תורי, אבל קודם כל אתה... אני לא מצליח לזוז. אלפים ונשים קודם. למה אני לא מצליח לזוז? לא יודע. חיכית עד שרגנר יגיד לך אלפים ונשים קודם. לא, אני מזיז אותו. לא יודע למה הוא לא יכול. אולי אתה על סרגל שוב? יכול להיות. טוב, זהו, אני אזוז עד לפה. אוהו, סוף סוף יש באינישיטיב את מי שפועל לפני שיר. אוקיי. יש כאן לונלי. Yes, the lonely. The lonely are coming for your ass. לא, הוא שייך לי. או וואו, ממש לונלי. שלי שייך לי. איפה הוא? הנה הוא. מגיעים כמה לונלים. מגיעים מפה ומפה. שירו השמונה. נגיד את זה ככה, שירו השמונה ואברוס בטעות פגע בשלוש יותר. נכון, יש לנו מינימום 11 כאלה. אברוס לא פגע בטעות, אברוס ידע לחלוטין שזה היו שם. אברוס אני מקווה שיש לך עוד פיירבולים. אברוס הולך פיירבול על החושך, אנחנו רואים כמה צורות מוזרות באש. רגע, יש שם יותר מייצור אחד. This thing has a multi-attack and a melee attack for 60 feet. Yes. יש לו 60 רגליים. 60 מהם. תן לי רק לוודא שאני זוכר כל מה שהוא עושה. זה עוד 8 לא כולל השלושה ש... וואו. טוב. 8 לא כולל השלושה. מה שאני אוהב זה שאירן לא הגזים בכלל עם המיניונים. הכל בסדר, אנחנו לא נמות. אז. כזה מנסה הרפון ארם על שיר. זה היה אמור לי ביתרון, יש משהו שנותן לו חיסרון? אולי האור? אני לא יודע. לא. בכלל בטווח של האור? אז לא אמור להיות לו חיסרון. אוקיי. אז הוא יעשה זה שוב. יש להם יתרון על זה? Yes, they have advantage. משום מה הוא לא מגלגל. 21 רגע, 21 נקרא שילד, אני אפיל שילד. אז עכשיו זה 26. כן, איפה הלחש? לא יודע, איפה ששמת אותו? כן, כן, הוא נמצא שם למטה. לא, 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 לא לעשות, מה? אוקיי, רגע. זה נתקע. למה זה לא הקפיץ את היכולת לעשות ריאקשנס? לא יודע. אוקיי, אז עכשיו הטארגט הוא 26. אז עוד אחד. אני שונא אותך, תטיל עם אדוונטג'. אני אוהב את זה שהוא אמר עוד אחד וגלגל אחד. אמרתי עוד אחד. עוד אחד, אחד נוסף. אוקיי, נשים רקלס, אולי זה יעבוד. או נו. נשים רקלס. רגע, זה... 22. This one hits. אוקיי. וואו, זה היה קריטי. אז זה לא עושה נזק קריטי. זה משום מה לא עשה נזק קריטי. זה לא עשה נזק קריטי. זה 20 בלי נזק קריטי. אוקיי. זה 20 ועוד 24. למה 24? כי זה 4d8. כן, אבל זה אין את ה-24 בגלל אדמנטייט ארמור. אוו, בגלל זה זה לא... 20.
ערן לא גלגל מקסימום בקוביות, הוא גלגל כמעט מקסימום. אז רגע, הוא עושה משיכה אוטומטית או שזה רק גרפל? Target is grappled. If it is a larger or smaller creature. שוב? Yes. נוסיף להחזיר לעצמי את האפקט של גרפל. בחיי שהדמות הבאה שלי תהיה עוגן, ואז לא יהיה אפשר לתפוס אותנו. ערן כבר פגש את עוגן. רמה 15. Very annoying. אז בגלל שהוא תפס את שיר, הוא עושה sorrowful embrace. ועושה לה עוד עשרה, צריך לעשות להטיל wisdom save. אהה, אז עכשיו אחרי כל הגלגולים שנכשלתי, הפרופישנסי ווויזדום סייב תעזור. כן. That's a success. אוקיי. רגע, 4D8 זה 32, אני טעיתי. אז הגלגול די גבוה. אוקיי. והוא מושך עד 30 פיט לכיוון שלו. וונדרפול. אחלה. Are we gonna die today? זה ינסה לתפוס את הדינוזאור. Come on, man. Larger smaller. כן, larger smaller עובד. אז זה מחתי. צריך לשים עליו רקלס. ו... מפלסות יכולות לעשות רקלס. הוא 47. פשוט צריך להציג את היתרון שלה. אתם רואים? אמרתי לכם שערן מחכה עם ה-20 TV. אבל זה לא היה 20 TV, 27 זה 20 TV. כן, זה פשוט, זה היה 10 מעל ה... זה היה בדיוק 10 מעל הרמוקלס. ועושה עליו sorrowful embrace. מן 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 מה שהם צריכים זה לפגוע ברגנר. Please roll a wisdom save. זהו, שהם בכוונה לא רוצים למשוך את רגנר. הם לא רואים להיות חכמים, ערן. הם לא, מי שמנחה אותם כן. ומושך אותו 30 feet towards them. זה שכאן ינסה את אברוס. שור! אחד... אברוס, אתה רוצה שהוא ינסה אותך? שוב אני שוכח את האדוונטג' שלו. תעשה אדוונטג'. רגע, אם דסני הצליחה בוויזדם סייב, למה היא חטפה את כל ה-14 ולא 7? היא חטפה 7. כתוב פה 14 ב-HP. אוקיי. זה כתוב מוזר, אצלי זה כתוב אחרת. כן, in either case it gets pulled. והתקפה שנייה. פוגעת? Apparently. Do you want to shield your reaction? Shield. זה היה 26, אז זה פוגע. לא, שילד. לא, 31. השילד שלי הוא 31, ערן. כן? כן, אני עם 26 ארמור. אז למה זה לא מיוצג על ידי השילד עליך? לא הוסיף לו את האפקט של שילד משום מה. כן. אוקיי, 31. אז זה לא פוגע, סקראץ' דאט. בינתיים, זה גם רוצה לנסות לתפוס אותך. לפחות אני יודע שהם לא יגיעו ל... רגע, איפה... ל-41 ויעשו עליי קריטי. איפה הבלר של אברוס נעלם? איפה הבלר של אברוס נעלם? הוא מתרכז בלהפוך... נכון, קונצנטריישן. אוקיי, אז 1, 2... רייט. 3... 4... חמש, שש. כן, אז אתם רואים את אברוס כזה, כל
הרפון ארז לכיוונו, והוא כזה מתחמק לצד אחד, מרים מגן שמטיז את זה, עוד אחד מתזת מהמגן. היית מגן של רגנר כזה, רגנר, מה? פום. תודה. נראה שלומדת ממני משהו, דבר אחד או שניים. תור שיר. איך לא נפגעים? טוב, תור שיר. משום מה, דסטיני לא כתוב שהיא גרפל. כן, דסטיני היא גרפל. מי הבחור שעושה, מי מהם עושה לשיר את הגרפל עם ההרפון שלו? זה שבדיוק לידה. אוקיי. זה שבדיוק לידה. אז כן, למה לא? וזה הבחור שמחזיק את דסטיני. סבבה. שיר תחליט לפרוס כנפיים ולעוף. ו... יהיה attack of opportunity האלה. You're still grappled, your speed is zero. בסדר. בסדר, יש quick and spell, אהבתי לנו. והיא פוגעת פה בבחור הזה. רגע. אוקיי, סבבה. תוסיף לו 11 radiance, שכחתי לייצר את זה בתור מתקפה. 11... זה לא radiance, זה force. לא. זה קריטי. עוד 11 בנוסף. 24? God damn, man. כן, גלתי מקסימום. ועוד 11 radiant. כן, כי שכחתי להוסיף את ה... וזה מתקפה. כן, גם שכחתי לסמן להם כמה דברים. כן, השני עלה, והאחרון יהיה על הבחור שתופס את דסטיני. רגע, אז הוא עף 10 פיט אחורה. כן. עוד אחד עליו. והגרפל השתחרר. עוד אחד עליו. כן, דרך אגב, כפה שנה הייתה 19 בקובייה, אז כנראה לא היה נזק קריטי. לא, 19 בקובייה עובר את ה... סבא, אז כן אנחנו עושים את זה בסוף, יופי. כן, וזה היה אשכרה 20 טבעי. יופי. וזה לא חוטף את הרדיאנט. כן, זה לא. לרדיאנט זה רק על הראשון. אני עוד רגע אכין את זה מתקפה. והאחרון, על הבחור שתופס את דסטיני. Keep rolling those massive hits, I guess. יפ. ושיר מחליטה סוף סוף לעוף. אני מקווה שזה עכשיו סימן את המהירות תעופה. אם החלפת למהירות תעופה. אני פשוט, אני לא מבין מה האייקונים השונים אומרים לי. אתה צריך ללחוץ, יש בדרך כלל אייקון כזה של חצים, אז צריך ללחוץ עליו עד שהוא מראה ציפור. האייקון שמראה זה המהירות שיש לי עכשיו, אז. כן. אוקיי. טוב. אז שיר תחליט לעוף חזרה ליד רגנר. בסדר, קח את ה-attack of opportunity הזה. אני חושב שהוא טכנית לא מקבל attack of opportunity because you are not leaving his reach. אוקיי, אני אקבל. רגע, זה היה מילי attacks עד עכשיו? כן. אז הראשון זה הראשון שפגע בי, נכון? אז תן לי רגע. איזה? מי? אמרת שזה היה מילי אטאק. כן. אז הראשון שפגע בי, בבקשה. אמרת מילי, לא? כן. זה פועל רק על מילי אטאק, סאר מורפגטיס. סליחה, הוא צריך לחטוף את זה כרגיל, שזה רק חצי. מה זה שוב לא... הוא חטף חצי. כן, חצי. אלם, לפני שיר מגיע לרינה, הוא אומר, אני מתכנן להגיע אלייך לשם. שנייה, טוב, עוצר אותה. בקשר המחשבתי, כן. כן, אז שנייה, אז רגע. כן, אני חושב, מן הסתם עדיף שאני אעבור אליהם, להקיף אותם שם. סבבה, אז אם זה מה שאתה אומר, אז שיר עפה לפה ועוד 20 פיט לגובה. עוד 15, שלא להיות, לא להיות יותר מדי, עוד 10, כדי לא להיות מחוץ לטווח יותר מדי של רגנר. זה היה עצמה, זו תנועה שלה, ואני אוריד 2 כאלה ל-4, סיימתי. אוקיי, תורי. רגע, אני... בוא נראה, אני לא בטוח אם אני אצליח לשים את המהירות תעופה, אבל יש לי את הברום. רגע, כן יצרתי לרדיאנסול מתקפה. אוקיי, אופס.
פספסתי. רגע, אני אנסה לבדוק כאן משהו. אירן, איפה זה האייקונים של ההליכה שאמרת להעביר לתעופה? כמניע לדמות. כן, כפתור המניע לדמות שלך, אתה תראה אצלך צריך להיות סימן של בן אדם הולך, תשנה אותו לציפור. אוקיי. אוקיי, זה מוזר. הנה, אני רואה. רגע. למה אני לא יכול לשנות אותו? אני עושה עליו קליק, אבל זה לא עושה כלום. החלפתי זה לציפור, זה צריך להיות בסדר עכשיו. בוא נראה. אוקיי. אז אני אגיע לכאן. רגע, לפני שאני אמשיך, אני קודם כל בונוס אקשן אזיז את הפטיש לכאן ואפטש את זה. זה הזמן לפטש, הפטיש של רגנר המרטש. למה זה קיפ לו? למה זה דיסאדוונטג' באמת? בכל מקרה זה הגלגול הראשון. זה בכל מקרה החטיא, כן, אבל מוזר. אני אבדוק את זה. אני אבדוק את ה... בדרך כלל יש כזה במידי את הטריק הזה של fix that thing. כן. אוקיי, אני אגיע עד... לכאן, אני מניח. אקשן. חושב שאני אשאר עם אותו האקשן. I will word of radiance. word of radiance יתפוס שניים מהם. בגדול זה קוביה שאני יכול להיות בכל אחד מהקצה של... מהצדדים שלה, לא בפינה. הנה, ככה. לא, הוא יכול להיות בקצה, בפינה, הוא יכול לשים את זה כאן. כן, זה כאילו אותו דבר. זה אמור להיות אחד למטה, אבל זה אותה מטרות, ערן. אחד למטה? כן, זה אמור להיות אחד למטה. אבל זה יחפש את אותם דברים. אחד הצליח, אחד נכשל. אוקיי, אפלייד 52? כן, יש להם... יש להם וונביליטי. אתה לא עוקב אחרי מה שהולך כרגע עם היצורים האלו, נכון? דרך אגב. לא, אני יודע שזה, אבל 52, וואו. זה עשה את זה, כאילו זה קריטי. כן, עשה מלא נזק. איזה יופי. למה זה מגלגל קריטי? זה הוסיף 18 נזק. אני מניח שזה כבר הכפיל את זה בשתיים. בגלל שהם... לא, זה לא אמור לעבוד ככה. זה לא מגלגל קריטי. גלגלת נזק איזה כמו שאלון מגלגל פיירבולס פשוט. שנייה. זה wisdom save, נכון? לא, זה constitution save. אז אני לא יודע למה הוא מגלגל ככה, זה לא אמור להיות ככה. בכל מקרה, הגיגול שלך יצא 8, אז הוא חוטף 16. עדיין רגנר שובר לך את חוקי המשחק. זה יכולות המיוחדות של הרגנר. בדיוק. וזה היה תורי. תור דינוזאור. נכון, שיר עפה מעל הדינוזאור. כן. היתרון של כנפיים. זהו. אלך... לנשוך לנשוך, לא מספיק. תראי לו ליגה בבטן. אלם, שיר יכולה לשווק רדבול. היא שותה, פתאום... אאו. וואו, כמעט מת. אוקיי, נייס, 12 נזק. יפ. Everything counts. אגב, יש לך ריץ', אלא את לא צריכה להתקרב אליהם. קיוויתי להתקרב בשביל לחסל את הראשון ואז לתקוף את השני. זה יכול להיות מאוד נחמד. כן, בגרסה הזו, אבל את יכולה גם להחליט אחרי שאת תוקפת לזוז שוב? זה לא 3.5 שחייבים פיט? כן, אבל זה בסדר, היה לה ריץ'. כן, אבל עכשיו הם לא יתכנסו לתוך הריינג' שלי, אבל לא נורא. You've seen the wretched. You've seen the lost. You've seen the lonely. Time for the hungry. להילחם בנו בעצמך, חתיכת פחדן אחד. לא, הוא מציע לנו אוכל, אני רעבה. ו...
רגע, ההנגרי זה זה, אז אני צריך שהם יופיעו על הסימון. מה זה אינישיטיב הזה, רן? והם יזוזו עכשיו. יש להם 30 פיט תנועה, אז לכאן. בוא נה, שלושה יצורים אחד אחרי השני. You pissed him off. כי הוא פחדן של... לחברה האלה אין יותר מזה דברים בריינג'. אז הם יזוזו עוד לכאן, והם יזוזו לכאן. עכשיו החברה האלה. The Lost. Look who's their favorite snack outside the Spirit Guardians. I love... Let's embrace the Avaros. אני לא דואג לאברוס. נופ. הם לא הצליחו לגלגל 20 טבעי. אני כן אגיד שעזרא מספיק חכם כדי לבוא לפה ולרחף מעל הדינוזאור ולעזור לו לראות. זה עזרא פועל בתור הסרצ'לייט של דסטיני עכשיו? בתור ה? סרצ'לייט. הוא מחזיק לפיד. בתור ה... כמו מגדלור. בתור הפלר. כן, קשה לראות מה קורה כי יש לאברוס שילד, אבל תורך עכשיו. אגב, בואו נבטל את השילד. איזה כיף. ביטלת לו מייג'ר. לא, לא, עוד פאק. אוקיי, טוב, אז... שילד שווה יותר מהמייג'ר אמור. לא מבחינת תוצאה ביחס למשאבים. בעיקר הוא נותן לי 8, השיל נותן לי 5. ערן, יש הבדל בין תוצאה לבין כמות המשאבים שהשקעת. למה מייג'ר נותן לך 8? כי זה דק דקס פלוס... 13 פלוס דקס. כן, אחרת זה יהיה 10 פלוס דקס, אז נותן לך 3 טכנית. בסדר, אבל זה... ערן, זה מבחינת יעילות. כמות המשאבים שאתה משקיע בזה וכמה זמן זה פעיל. רציתי גם לעשות על איזה מצב אנחנו עכשיו? 4? אני חושב שכן, אז בוא נעבור ל-5. רגנר שוב איבד את הזה שלו. כן, מי, היי. לא, אני עדיין רואה את הזה של רגנר. רגנר מתחיל את שלוק לנשקים שלו. תחזרו. אני רואה את זה האמת. אני לא. נהיה רגע? נראה כאילו יש נשארה רק עוד מפה אחת להתקדם אליה. זה 5? אוקיי. מלון, אל תשכח, ראונד 10. כן, תודה. רגע, אם אני לא רואה את ספירט גרדיאנס, אז לרענן? כן, תעשה לרענן. אני לא יודע מה קורה, אני עדיין רואה את ספירט גרדיאנס. רגע ראיתי את שתי המטרות לידך, אלון, חשבתי שאתה מטיל עלינו פיירבול משום מה? לא. למה זה לא יורד? טוב. קו. די! טוק ביץ'! למה 24? זה אתה רוצה להיות עקבי. אבל עכשיו גלגלת יותר נמוכים ויותר גבוהים, זה פחות מספרים 2-3, זה יותר 5-1. נייס. אוקיי. כן. טוב, ועבור אז פשוט יגיד להם, אוקיי חבר'ה, היה כיף. נתראה בשמחות, ביי! הם כן מקבלים attack of opportunity, נכון? attack of opportunity. אז אחד ושניים. 20 misses. טוב שכן. are you done? וכן. ואני עושה את הריקוד. You're resetting your blade song. Yes. Okay. אני מקווה שכשתסיים את התור אז הפיירבול ייעלם. התשובה היא לא.
צריך לעשות משהו בקשר לזה. זה לא היה פיירבול, זה היה אירברסט אנטי אייר, אירברסט אנטי אייר. פיול אייר אקספלושן, כן. אוקיי, אז יש לנו שני לונלי בתוך האזור שלך, אז תן לי שתי פעמים 3d8, בזמן שהם יעשו wisdom save. איראן, וואי, יש לי יכולת להצליח על 20 טבעים, מה זה? גם ב-19 הם יצליחו דרך אגב. יאללה. אבל זה לא יקרה היום. שחר. גלגל לך את הנזק שלך. רגע, סורי. Yes, I specifically requested. Yes, here. פעמיים. פעמיים. אחת, שתיים. אותו זה, תגיד לי. הוא ביקשו ממך פעמיים. לא, לא, הוא גלגל פעמיים, אבל הפעמים הבאות, כשאני אבקש פעמיים, אני מקווה שזה יהיה תוצאות שונות ומעניינות יותר. ולא סתם תחזור על עצמך. זה לא מקורי. זה מקוריות. 18, 17. אמרתי, סבב, אני בסדר עם זה. זה גלגול לא ממוצע. 18, 17. יחסית, אני יודע, 5, 5, 2. זה 4.5 זה תוחלת. מספיק קרוב. כן. מספיק קרוב, אנחנו נשרוד. אז הם... תקווה שנשרוד. הוא הסתכן בעתק הפוטנטי מרגנר וילך לכאן. שחר. כן, זה אני. הסתכנים... אגב, אני עדיין לא רואה את הספירט גרדיאנס שלי. מסתכנים באטאק אוף אופורטוניטי ממך. כל האחרים רואים אותם, זה בסדר, אני אגיד לך כשזה רלוונטי. כן, כן, אני פשוט חושב עם מה להקות איתם. אני חושב ש-I will... You want to hammer your point home? No, I actually want to... רגע, אני אגיד לך בדיוק. I want to word of radiance. רגע. האם אני יכול לעשות word of radiance? כן. כל עוד זה פוגע רק בו, אז כן. זהו. כי אתה יכול לכוון את זה ככה. על דברים כאלו. אתה יודע מה היתרון? ערן, הוא בוחר את המטרות. זה כתוב בלחש. You make an opportunity to cast a spell that has a casting time of one action and targets only one creature. I see. ולכן area effects נופלים מזה. זה לא, למה? הוא יכול לטרגט ל-one creature. Okay, I will sacred flame then. איזה מהם? זה של המעלה. אתה יכול לסמן לי אותו? בוא. ערן, מה שאתה אומר זה אומר שאלדריץ' בלאסט גם לא יכול להשתמש בוורקאסטר. הוא יכול לבחור מטרה אחת ללחש הזה. הלחש הזה כתוב, אתה בוחר את היצורים שנפגעים. אאו! נייס! אוקיי. Let's pull... וכן, וגם זה יזוז לשם כדי לספק לו חברה. זה יזוז לכאן. אלו יבואו לפה. ואלו יישארו כאן. Yes, they are surrounding you on purpose. אז דבר ראשון... רגע. ליצור הזה... יש משהו שנקרא Psychic Leech, לא על שיר, בטל לזה. At the start of each of the creature's turns, each creature within 5 feet of it must succeed on a wisdom save or take psychic damage. זה אומר רגנר בתחילת תורו של האחד הזה. Did you auto roll או שזה... אני אעשה לי תוריד לאופסרים, אתה יכול לך להגיד? למה זה מקוטע כל כך? אוקיי, זה כנראה באשמתי, ואני הולך רגע להתנתק ולחזור. מה? זה גדל לך אוטומטית כי לא היית מחובר, הצלחת בגלגול. נהדר. אז אתה לא חוטף נזק מהסייקיק ליץ', אבל עכשיו שני חבר'ה אלה ינסו לתפוס את שיר. אחד מחטיא, שני פוגע. הם ממש אוהבים לנסות לתפוס אותה. I wonder why. I don't wonder why.
דווקא את המספר הזה היית חייב לגלגל. אלא, את יכולה להפסיק לשיר כשאנחנו משחקים, זה מאוד מסליח. מה רע בזה? מה שרע בזה זה בדיוק המספר שצריך כדי לפגוע. אז גם עם שילד. אז אוקיי, you maintain concentration, אבל הוא תופס, מושך, וכן, הוא מושך גם למטה. ושיר תחטוף גם את ה... Sorrowful Embrace. Wisdom save. קדימה. Nope. I need healing. I just heal you. Concentration. תסתדרי לבד. וזה ינסה למשוך החוצה את אברוס. אבל זה תמיד אני. זה לא תמיד אתה, קודם שיר, אחרי זה אתה. זה לא אמור לפגוע את שש. כן, אני לא יודע למה הוא לא מעדכן לך את ה... זה פשוט תפעיל את השילד מחדש. שילד. אז עוד אחד. זה פגע? לא יכול להפעיל, כי זה 27, כאילו. אבל אני לא אמור להפעיל, כי זה עדיין אמור לפספס אותי. מוזר. כי זה קריט 27. זה קריטי. אבל אם אנחנו משתמשים בחוקים של פיינפיינדר, אז זה פוגע או לא? לא, אני מוסיף את זה כאפשרות, זה לא מבטל את הקודם. הבנתי. אז כן, הוא פוגע, מושך את האברוס אליו, ומפעיל עליך את הסורופול אמברייס. פליז רול וויזדום סייב. You fail and take 16 psychic damage. Ouch. זה שכאן ינסה לתפוס את הדינוזאור. דינוזאור... לא? על הדינוזאור. נמשך לכאן. זה צריך קונצנטריישן, כן. נייס. רגע, ערן, יש להם שתי מתקפות ואם הם פוגעים באחת מהן הם עושים פול? אם הם פוגעים באחת מהן הם עושים פול, כן. זאת אומרת, כן. בסוף, אם הם פוגעים... הם משתמשים... אם אתה רוצה את הפירוט המכני, אין לי שום בעיה, הם עושים שני הרפון אטקס ואז סורופול אמברייס. סורופול אמברייס קורה רק על מי שגרפלד, ואז הוא עושה עוד נזק, ולא משנה מה, אם סורופול אמברייס יכול לפעול, הם מושכים. הבנתי. אז וויזדום סייב מדינוזאור. Fails, take 16 psychic damage. וזה... פשוט יעשה... הוא לא יכול למשוך, אבל הוא כן יעשה הרפון ארם. And knocks the dinosaur out. He knocks the dinosaur out of you. כן, אז אין יותר דינוזאור. יש את דסטיני. והיא חוטפת עוד 13. Oh no. אבל בגלל שהצורה השתנתה והתפיסה לא עובדת אותו דבר, you are not grappled, but they do get another shot. There is one more shot. שמחתי. זה הגורל. והשניים האלו... רוצים לאבד את הגורל. השניים האלו החלטים להיפטר מעזרה. מה? למה? What? It was a bad aim. אז עם איזה מתקפה הם נפטרים מעזרה? 53 נזק. אני יכולה להשתמש בריאקשן שלי כדי לתת לו חסינות, אבל לא נראה לי שזה עזור. לתת לו עמידות לנזק? כן. לא. זה כנראה לא מספיק. זה הוריד זה ל-26. עזרה נעלם, אבל הלייט נשאר על המפה. זאת אומרת, הבולט נופל. אז here you go, light. אני רק אבדה שזה... זה 40-40, נכון? שנייה. spell, light,
כעס. מה? לא, לא פלייס מרקר טמפלייט, הנה. אה, 20. כן. אוקיי, חשבתי שהוא קצת חזק. זה קאנטריפ. כן, אז זה מצמצם את התחום שאתם יכולים לראות, ואני חושב שאתם יכולים לראות גם שלא משנה מה, זה עוצר בדארקנס של השש מדרום. אנחנו צריכים דיילייט או משהו בסגנון. טוב שיר. לא באנו מוכנים, חבר'ה. מוות הזה הוא עד. שיר תתקוף את מי שעליה ועל אברוס בתור אקשן שלה. איפה אתה? לחש. אה, כן, נסתכל באינבנטורי, זה מסביר למה אני לא מוצא את הלחש. כמה על מי? שניים על שלה, אחד על שלה ורוס. בואו נעשה את זה. אחד. ועכשיו, שמתי את זה באינבנטורי. כן, וחשוב לציין שעד ש... בואו נראה קודם מה התוצאה של התקפות. שנייה, ו... כן, יופי, אני מחפש בספל את האקשנס. זה מסביר למה אני לא מוצא. דמג' פאסט, אני מניח? מה יש? זה אמור לעשות את ה-11 רדיאנט דמג'. אוקיי, זה לא פועל, אני אעבור על זה אחר. בסדר, תבדוק את זה. סבבה, אוקיי, אז נעשה עוד אחד. וזה מחטיא אותו. ואחרון. ניב אברוס אלון. הדברים החשובים פוגעים. כן, ושיר תעשה בצורה מאוד מפתיעה בתור מישהו שרוצה להישאר בחיים קוויקן וארמור אופג את ישרמה 5. מר, אני פשוט מנסה להפציץ אותם עד שנמאס לי. אני מתחיל לחשוב שאולי שווה לנו להתחיל לעשות את תוכנית הכיפה. תוכנית הכיפה כנראה. כן, שיר, ויוצאים לתוכנית הכיפה, שיר תעוף ליד רגנר. כיפה הפוכה? תוכנית הכיפה. שזה אומר... רגע, הכיפה או הכדור? לא יודע, התוכנית היא ברמת העיקרון שאנחנו נכנסים לכיפה, וכאילו הם מנסו לתקוף אותנו דרך הכיפה, אבל יש... ועל זה של רגנר ימשיך לחסל אותם. כאילו יהיה מרווח מאוד מאוד קטן שהנשקים של רגנר ייצאו ממנו. וואו. אוי, אני בהתלבטות. רגנר, אל תהרוס לי תוכנית הכיפה. צריכים להישאר מלוכדים? אוקיי, אם אני משתמש בדיוויין אינטרוונשן... חשוב שתהיה תקשורת בשדה הקרב. אם אני משתמש בדיוויין אינטרוונשן, מה לדעתכם הדבר הכי טוב שאפשר לבקש? אני חשבתי על הקסם היל על כולם, אבל אולי למישהו יש משהו אחר, אולי דון, אולי משהו אחר יכול לעזור לנו יותר, מה אתם חושבים? זה אולי קצת, חורג מסמכותי כמנחה, אבל כשאתה אומר מה כדאי לבקש כדיוויין אינטרוונשן, הדבר הראשון שעולה לי בראש זה Get us the hell out of here! או, אתה יכול לומר, עזור לנו לחסל אותם, שזה אולי יעשה להם מלא רדיאנט דמג' או תקרא למורדי שיבוא לפה. מורדי תבוא לכאן. אתה יכול מורדי אני מזמן אותך. אתה יכול לומר לו שלח לי מלאך. שחר, שלח לי מלאך. שלח לי מלאך. מי מלאך? אוקיי, אוקיי. אבא שלו מגיע כזה. שיר. אוקיי. אוקיי, אני מנסה את זה. רגע, מה אתה מבקש? אני מבקש, מורדין, אנא ממך, האל חזק, רחום וחנון, עזור לי לחסל את התואבה הזאת ממוחו הקודח של שיר. שלח אליי מישהו שיוכל לעזור לנו לסיים את זה. שלח לי עזרה, שמימית, אנא ממך, and I will cast... You will call on divine intervention? אתה צריך להוציא בקוף 112 ומטה. ולא, זה יותר 52, קרוב אבל לא. זה מדהים כזה, וואי, סורי, אני קצת עסוק. דבר איתי עוד שעה, יומיים. אופס, מחקתי את זה לא נכון, אבל כן, 52. באתי לקרוא מתי הוא יכול להשתמש בזה שוב.
כל עוד זה לא פועל, הוא יכול לנסות שוב ביום למחרת, אם אני זוכר נכון? אז לא כל כך חשוב לנו יום למחרת. טוב. לא. וול, זה היה הבסט, מה שנקרא, הל מרי שלי. מורדי לא בא לעזור, מה נעשה? אוקיי, נדאו. מורדי לא בא. Yeah, you can use it again after you finish a long rest. מורדי לא בא, זה גם לא מצלצל. נגד זה ששם, אוקיי. נגד זה ששם, כן. שלוש הפורס. יאני. יפ. And that is my turn, folks. טוב, התחיל בלברוח. איפה? Everyone huddle. Bonus action hidden light. בשלוש פולים. רגע, מה את עושה? את עושה הילינג לייט? כן. אז רגע, אני צריך לוודא משהו. חברים, אם זה ממש נואש, יש עדיין את התוכנית של הבנישמנט. לברוח ולנתק אותנו מהמכונה. אוקיי, אז דסטיני ריפאה את עצמה. אתם יכולים לראות את ארבעת ההנגרי של עדכם, היצורים האלו, העצום, אתם רואים אתם כזה והם קצת יש להם הילה שנראה כאילו החושך מסביבם, פשוט הם שואבים חלק ממנו אליהם ו they are somewhat empowered. It's not for you, it's mine. Fun! תתעלמו מהנזק. מה זה? תתעלמו מהנזק. אוקיי. הם חיזקו את עצמם, יכול להיות שהם יתרפו מזה או לא. חטפתי עכשיו 29 נקרוטיק? כן. לא, אתם אמרתי להתעלם. תתעלמו מהנזק. תתעלמו מהנזק. הם השתמשו בהתקשח. ותתעלמו מהנזק, פשוט. טוב. הם השתמשו בלייף הנגר. טוב, זה אלה מעריצי פוקימון. זה בסדר. איזה... פח 20 פיט, זה יופי. טוב, עשית 30. זה רק אני מקוטעת או שאלה מקוטעת? כנראה שאני מקוטעת. לא, אלה פשוט מדברת בשקט. אוקיי, אז אני לא שומע את המילים. עובד יותר טוב, יותר מדי טוב. 22 מפגע. That's not wound. Yeah, it is no longer wounded. יופי, הוא מת. קרי. 31, את אומרת. That one's no longer wounded either. אוקיי, שניים פחות. רק עוד 7 מיליון בדרך. עכשיו אתכם לא מגלגל את הארפונים, כי הרן מגלגל להם גבוה. טוב, תגנו על עצמכם חבר'ה, כי רק שיגיע תורי. שלוש פורס דאמג'. ו... הוא ינסה לחדש את הפינגר אוף דום ללא הצלחה. פחות משהו אחד עובד. האם... זה עובדה שהוא לא הצליח. מה המרחק ממנו לרגנר? מה? למה אני? 90 פיט. למה כל הזמן אני, רן? כי אתה הביקון שלנו, אנחנו כולנו מסתדרים מסביבך. מה? I'm not a beacon. You're a beacon. I'm a dwarf. אבל הוא באוויר, זה אומר ש... פיתגורס. הוא יצטרך להתקדם כנראה לפחות 30 פיט בשביל שזה יהיה בטווח, באמת. מי באוויר, אני? אז אתה יודע מה? נחמד לו פה. הוא יחכה פה. אוקיי. שורש של 1, 0... אתם תבואו אליו.
זה 102.9563014 פיט. איך עשית את החשבון הזה? פיתגורס. אה, אתה חשבת בזה שהוא 50 פיט באוויר? כן. אוקיי. תמצא לי את ה... אם הישר התחתון הוא 90, כמה אני צריך להיות כדי שזה יהיה פחות 95? או לא, סליחה, אם הוא ב-50 פיט בגובה, כמה קרוב צריך להיות בשביל שה... איך קוראים לזה? אז זה, יהיה 90. יתר? יתר, בדיוק, יתר. אתה רוצה שהוא יהיה 90? כן. סך הכל 90. כן. אוקיי. אוקיי, The Hungry הם ממש ממש מניאקים. אבל... עדיין לא כיף להם הקטע של ה... של הרדיאנט הזה שלך. הם לא יודעים מה זה, שיתקרבו, יראו. הם יודעים מה קורה פה. אז... פיין. אירן, זה... צריכים להיות טיפשים יותר. מה? אנחנו מבקשים שהם יהיו טיפשים יותר. נחשוב עליך. מה זה מוות? Next time, don't annoy a creature of... Death and Darkness, אוקיי? Okay? I don't annoy a creature of Death and Darkness, they're literally trying to kill one of our friends! כי היא עצבנה, יצור של... של חושך ועשיות. זה עוני! זה עוני! היא עצבנה את כולנו. למען האמת, אנחנו לא רואים אותנו פולשים על החלומות. הם ינועו לכאן ויוותרו על היתרון שלהם בתור הזה, אבל אנחנו נהיה בסדר עם זה. יש לנו... למען האמת, אין יותר לוס במשחק, הם לא משחקים. זהו? They lost. תורי? תור אברוס. Oh god! אברוס הולך לפה! אוקיי, מה תוכנית אברוס? שנמלט? אנחנו... אני כרגע... תקשיב. כמה זמן לוקח להכתיל טלפורטיישן סרקל? רגע. כן, רגע. יש לי את הטלפורטיישן. רגע, אין לי! שאני אנסה להברך אותו נחוץ, מה קורה כאן? שים לב שלמרות שיש לך ספרים ש... אחלה. למרות שיש לך ספרים שמכילים לחשים מסוימים, אתה כן צריך להשקיע את הזמן כדי לשכתב אותם בסגנון שלך, כדי שהם יעבדו בשבילך. אני יודע. אני יודע, מעריך את הזה, אני יודע, זה לא הרעיון. אנחנו בעצם, מה שנעשה זה ניצור כיפה. מסביבנו. זה לא מה שאני רוצה, אני רוצה ליצור כיפה, איך אני יוצר כיפה? רן, מה שאני רוצה זה פשוט כיפה מסביבנו, שיש מעבר מאוד מאוד קטן מתחת, לא מקדימה, כאילו שהכיפה קצת נטויה. It has a radius of 10 feet. אוקיי, כן, תאר לי זה. אוקיי, בעצם יש ריבוע מסביבנו, למעלה גם, שהריבוע נמצא, כן, יש ריבוע מסביבנו, גם למעלה... קובייה. קובייה, סליחה, קובייה, נכון, קובייה מסביבנו, שהיא נמצאת סנטימטר אחד באוויר, אבל בכל, משלושה זוויות חוץ מאחת, שזה הזווית הקדמית, כלומר, מקדימה זה חסום לגמרי. אז אתה תכלס רוצה ארבע קירות שמקיפים יד. אתכם כן. שהם סנטימטר מעל הרצפה חוץ מאחד מהם כן ואז עוד אחד למעלה כן אבל אז הזה שהוא לא סנטימטר מעל הרצפה יהיה לו סנטימטר פתוח למעלה לא, לא יהיה יותר ארוך פשוט יותר ארוך בסנטימטר אוקיי אז כן אז, כן, אז הם יהיו, אז התקרה תהיה קצת פחות מ-10 פיט מהלחם. אתה מוכן להסביר לי למה? כי ברגע שיש סנטימטר, הזה של רגנר יוצא. נכון. כי כשזה לא פול קאבר. כי זה לא פול קאבר. אז כאילו כל זה קרוב אלינו, אז אלה של רגנר יוצאים, אבל הם לא יכולים לתקוף, כי הם לא יכולים לזרוק משהו סנטימטר מתחת לרצפה. בעצם בניתי לנו בונקר. אז למה חלק אחד כן מגיע לרצפה? כי אני לא רוצה שהבחור מקדימה יראה עלינו את הפינגר אוף דום.
קדימה. זה כנראה 3.4 קאבר, כי אין פה 99% קאבר. בול. יש טוטל קאבר. לא, נכון, אין כמעט טוטל קאבר. רגע, הפינגר אוף דס זה זריקה שלו או הצלה של מישהו אחר? הצלה שלנו. אז זה אומר שאין גם קאבר. לא, אבל אם יש פול קאבר זה לא נחשב. אתה צריך ל... לא, זהו, אבל אני אומר, כאילו, אז מה שאלה אמר על השלושת רבי קאבר זה לא נכון, כאילו. לא, זה רלוונטי להצלות דקסטריטי, אנחנו לא יודעים מה עוד יש לו. יכול להיות שיש לו עוד 1,000 דברים שלא פגשנו. נכון. אבל אני רוצה שאני רוצה שאם הוא מחדש את הפינגר אוף דום, הוא יצטרך לזוז לצד שלנו, ואז לעשות את זה. מעניין. כן. זהו, זה היה זה. I will label this מעניין. נקווה שזה יפעל. אלון, אתה רוצה את המיקום הזה? אנחנו רוצים... שיערתי לנו ריבוע. כן, קצת יותר קרוב לאברוס נראה לי. כאילו שזה יותר, יהיה להם יותר גישה להיכנס. לא, הקירות לא... תן לי לחשוב. לא, שהרגנר יהיה במרכז, ואז הכיפה הזה שלו יוצא עדיין החוצה, נכון? אמור לפחות. 15 פיט. אני לא רואה, אבל אני מניח שכן. כן? אוקיי, אז זה לא עובר פול קאבר, הדבר הזה שלו. 10 פוט by 10 פוט פאנלס. תעלה את זה טיפ-טיפה למעלה? רגע, זה אמור להיות, זה פאנלים של 10 פיט, אז אפשר לעשות את זה גם קטן יותר. You can form it a flat surface made up of 10 foot by 10 foot panels. Must be continuous with another panel. Up. אתה רוצה שזה תיבז של 10 על 20? לא, הוא רוצה שיהיה כמה שיותר גישה, אז אפילו הייתי אומר שהם אפילו קצת יחצו אחד את השני כדי שזה יהיה קטן יותר. זהו. אני בהתחלה שואל יחסית די קטן, כדי שאנחנו לא צריכים המון מרחב, אולי עדיף שיהיה לנו מרחב. כדי שיהיה לנו אפשרויות לזוז קצת. אז 10 על 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, יש עוד שתי קירות. באופן כלל אני לא חושב שאתה יכול לשנות את הגדלים שלהם. אני יכול פשוט לעשות, שיחפפו אחד את השני או משהו, זה לא משנה, אני יכול לשים... אני לא חושב שאתה יכול לשנות את האורך שלהם, כי הם 10 על 10, אבל כן עדיין אפשר לעשות את התוכנית שלך, אם זה יהיה כאילו באלכסון, התקרה פשוט באלכסון נראה. הם כן 10 על 10, אבל אתה יכול לשים אותם איך שאתה רוצה, אפילו ששניים אחד על השני, ואז לא להשתמש בכולם. ואתה יכול, אני גם לא רואה שום בעיה שהם יחצו אחד את השני, אז אתה יכול לעשות את זה קטן יותר, פשוט יהיה לך כאלו בליטות. שלא נראה לי שזה פוגע בתוכנית. אני טועה אם לחצות את השטח משמאל וימין למעלה, כאילו באמצע, כלומר שבאמצע הריבוע יש עוד קיר כזה, שכאילו כמו רצפה כזאת, כדי שהם כאילו יוכלו לטפס אחד למעלה ואחד למטה, ואז אם כולם יקבלו את המקום. איבדת אותי. אתה רוצה לעשות שתי קומות? כן, זה בעצם אני עושה באמצע עוד קומה, אני עושה בחמש פיט עוד קומות. אז כאילו בצד של שיר אתה רוצה שיהיה קיר נוסף בחמש פיט מאוזן. כן. אוקיי. זה פשוט, רן. כדי שהם יוכלו לטפס על זה. שאנחנו נוכל. חבל שהוצאתי את הווינקס שלי, אם אנחנו עושים בנקר, אבל כן. אתה יכול עדיין לראות, זה כמובן אתה יכול להוציא את היד ולחורר. כאילו לא מדהים. אוקיי, אני מניח שיהיה להם איזה שלושת רבעי קאבר מאיתנו. לא, אתה יכול להוציא את היד ולראות ולחזור. אז אין להם קאבר. אתה שוכב ויורד. אז אם שיר תהיה פרון, אז היא תהיה בחיסרון. סנטימטר זה לא מספיק בשביל לכוון עם אצבע, לא. בסדר, תקשיבו, אפשר לעשות חור יותר מסנטימטר, יש לנו את הקומה השנייה לעלות עליה, כל עוד זה קטן מדי בשביל שהם ייכנסו. האמת שכן, אנחנו יכולים לעשות שיש לנו מרחב שאנחנו מטפסים עליו,
ויש לנו מרחב יותר גדול למעלה שאנחנו יכולים לרד ולראות ולעלות. טוב, אני חושב שאנחנו חושבים על זה יותר מדי. טוב, רגע. האם שיר מתכוונת להשתמש בסטורם ספיר בסיבוב הזה, או שאני אמחק אותו? מי תשתמש בו. אוקיי. כי זה נראה לי הסיבוב האחרון. כן, וגם ככה נשארו, יש רק שתי מטרות בטווח. אז אתה רוצה לפי חוקים של כמה זמן דברים לוקחים, הספיריט גרדיאן זה גמר קצת לפני הוול אוף פורס, אם אתם מושכים אותו עד הסוף. ספיריט גרדיאן, של כל עשר דקות. כן, אם אתם מושכים את זה עד הסוף. אז אתם מתכנים פשוט להתבנקר במשך עשר דקות? זה תלוי בסיטואציה, אבל יש סיכוי. תראה, ברמת העיקרון אני חושב באמת אולי נעשה כאילו קירות שחוצים אחד את השני, ואז יהיה לנו כאילו מדרגות למעלה, ואז הם לא יכולים לתקוף אותנו, אבל אנחנו יכולים שנייה לרדת, לראות, לחזור. כאילו, ואז יש מרחב כזה שאתה יכול לראות דרכו. בעצם חריכי ירי כאלה. אתה נורא מבלבל אותי. אני כאילו רוצה חריכי ירי למטה, ואז כאילו... אני חושב שאני עולה ארצה סרטוט בשביל זה. נמצא רגע נייר. שנייה. אתה יכול לצייר גם על המפה אם אתה רוצה. טוב, אז ככה. אני אסרטט את זה מהצד, שזה יהיה ברור. יש פה... אב. ואז פה... טוב, יש שני קירות אקסטרה, אתה יכול לשים את אחד הצדדים פתוח, שתי קירות באלכסון שכמעט נוגעים, כי הם מחוברים ללמעלה. אני אכבה את ה... זה של המצלמה. לא, אני צריך לתקן את המצלמה, אבל אני רוצה להוריד את ה-background. No background. אוקיי, אז ברמת העיקרון, אוקיי, אז זה הרצפה, אוקיי, ואתה רואה יש פה מרחב, אנחנו יכולים לראות דרכו, ויש עוד מדרגות פה באמצע שאנחנו יכולים לעמוד עליהם. אז בעצם אנחנו יורדים לפה, יורים, ועולים חזרה למעלה. הם אתם יצטרכו לבוא לפה ולנסות לתקוף אותנו במרחב הזה, כי הם לא יכולים לעבור במרחב הזה. אנחנו כאילו מטפסים למעלה ויש לנו total cover. אני חושב שהבנתי. כן, טוב, זה מעניין. טוב, אז איזה כיוון יש לנו את אחר חיירי? למטה הוא רוצה את זה. לכיוון הבחור? למטה או שאנחנו רוצים את זה בתקרה שאתה מטפס יורב? בתקרה לטפס לראות לרדת, סבבה, כן, יאללה, זה בתקרה. אז פשוט אותו דבר, רק הפוך. שאחרי חרר יהיה למעלה. אוקיי, you can do that if you want. מי אמר ש-D&D זה לא... מפתח חשיבה גיאומטרית. זה לא אסטרטגי. זה בגדול זה היה בעיות בנייה עכשיו. כן. ברמת העיקרון. Very fun. אוקיי. זה מה שאנחנו עושים. אברוס יעמוד במרכז, כדי שהוא לא יהיה בטווח פגיעה של שום דבר. וזהו. אוקיי. נזיז אותנו קצת, כאילו, תזוזו קצת כזה כדי שאברוס יהיה במרכז, אבל... זה הציור המוזר שלו. אוקיי, תור הלונדלי. אז אחד יזוז לכאן, לכאן. אחד יזוז לכאן. לי רעיון. נשאיר יש אויל אוף סליפרנס, שלוקח 10 דקות לעשות לו את קליי ומביא לך פרידום אוף מובמנט ל-8 שעות. יש לי עוד קסם רמה 5, אז... ב-10 דקות של הקירות אפשר יכולה לשים על עצמי את האויל אוף
להתפרנס. כן, אבל אני חושב שעדיף לנו להפציץ בינתיים, לא? היא גם אפשרות, כן. כאילו, 20 דקות של הפצצה זה הרבה זמן. 20 דקות? כן, אני עוד כאן במה חמש. כן, אז המיקום שלנו אולי לא הכי מושלם, כי המפה הולכת ל-150 פיט. לא, אבל יכולים להפציץ אותם בינתיים, כמה שאנחנו יכולים. טוב. אם נחסל את ההנגרי, אנחנו נוכל גם להתרפא. רגע, לזה מראה שעדיין התור של הלונלי. נכון, הלונלי זוזים. היצורים שהכי מסוכנים. הלונלים הכי מסוכנים לנו, כי באמת מגלגלים תקיפה מספיק גבוה כדי לפגוע. תור שיר. רגע, לפני ששיר מתחילה, היא שומעת בראש שלה מרגנר, שיר, זה אולי הניסיון האחרון, זה החלום שלך, זה מגרש המשחקים שלך, הם לא שולטים כאן, את שולטת בהם. אני חושב שאת יכולה לעשות כאן מהפך אם תשני את דרכי החשיבה שלך. את צריכה לחשוב טוב ויהיה טוב. איר לוקח את זה ללב ובאמת מנסה לחשוב הכי טוב. מה זה אומר? היא רואה את הקרב במשקפיים ורודות, שהכל פה הרבה יותר טוב. היא מנסה. אני לא בטוח שאני מבין מה זה אומר. זה אומר שיש אדם בעיניים, אז היא רואה לא אטום. זה מה שזה אומר, ערן. אוקיי. Okay. כן, למחשבות של שיר, באמת יש כוח להשפיע על החלום, אתה מוזמן לומר מה סביר שיהיה האפקט של זה. אני לא מבין מה אתה מנסה להשיג. בוא נחלו, היא רואה את זה רק טוב, היא רואה שהסיטואציה הרבה יותר טובה ממה שהיא. או שאוהבים אותך לשיב יותר, או שהם חזקים יותר. או שהחברים שלה והיא חזקים יותר, אז... שניהם ביחד אפילו. גלגל קריזמה צ'ק בחיסרון. אהה, יש לי גם ככה חיסרון. רגע, למה חיסרון? אקזוסטשן. גם ככה יש אקזוסטשן, זה לא משנה. נדר. אביליטי צ'ק. שיר תשתמש בסורסרי פוינט, כי היא מאמינה לרגנר. וברגנר. אז עוד D20 זה אמור להיות, כי זה רק D20 אחד. אלא אם כן הרי נגיד לי ש10 נחשב הצלחה, ואז אני לא יכול לגלגל. 10 לא נחשב הצלחה. אחד טבעי, ועוד 4. 5 זו התוצאה הסופית. אתם רואים את ה... אתם שמים לב שהחשיכה מהבהבת לשנייה? ונשארת. זה שהרקוביות אמרו לו. אוקיי. טוב, לפעמים חיים הם... לפעמים החיים הם חרא, ואתה... טוב, אז כמו ששיר אמרה שלדעתה צריך לחסל את הרעבים קודם. היא מוציאה את הראש למעלה. מניחה על הבחורצ'יק הנחמד הקס, אתה מוזמן להעיף את הספירט הזה. מה? איפה? אתה מוזמן להעיף את הספיר, את הסטורם ספיר. אה, סטורם ספיר, אוקיי. כן, כן, הקס, רק נזכר בטווח. 90. 90, יופי. כן, בחורצ'יק, הקס. אסס. לבל 1. למה אתה מגגל נתקפה? אי לא נו. טוב, לא נורא. זה הבונוס אקשן והאקשן, שזה אמור להיות, פשוט תמשיך. זה סלו. אני יכול לסמן אותו איכשהו... אין לי פה משהו מעניין לסמן אותו. יש לו רזיסטנס לפורס? כן, זה... זה יפגע. יש לו רזיסטנס לפורס? יש לו רזיסטנס ל... לא צריך להיות לו לפורס, לנקרוטיק כן. אז הוא היה אמור... משום מה הוא מחשב את הכל ביחד, זה לא אמור להיות ככה? אז אני אעשה את ההקס בתור... אז זה 16, זה 16 נזק. אז אני אעשה את ההקס בתור נזק נפרד עוד רגע, אז נעשה את זה רגיל ואז נעשה את השאר, אבל... אוקיי. סבבה. אבל עכשיו זה אמור להיות.
תוריד לו 22 מהרדיאנט, אם גם לא יש ובורנביליטי בבקשה. אם לא זה, אני רוצה 11. ואני עוד רגע אגלגל את המתקפות הבאות. ונוסיף פה את ה-1D6 של נקרוטיק. עוד 0 נזק נקרוטי. כן, משום מה כשיש לו רזיסנס לנזק אחד, הוא חוצה את הכל, אני לא יודע למה. כן, זרוק אותו איזה 20 פיט לאחור, אני בינתיים משנה את הדברים שיש לי. יש לו בכלל? כן, יש לו. ושיר תרד חזרה למטה. טוב, אז אתם רוצים את ניסיון בריחה? כל עוד יש לנו את הקיר, אנחנו יכולים להתקיף אותם בכיף. אין לנו אבל הרבה משאבים. המאה שלך עשתה עבודה די יפה עליהם. מה עשה? הרדיאנט? זה הקנטריפ שלך שעושה את הנזק רדיאנט, שכחתי איך קוראים לזה. כן, אבל לא בטוח שנצליח להשתמש בו נגד הביג בייד. בינתיים נחסל את הקטנים. רגע, לשיר נשאר עוד סוסרי פוינט? כן, כן. אוקיי, אז אני אתן לך גיידנס לנסות את זה עוד פעם בתחילת התור הבא שלך. נגיד, שיר, תאמין, רגע אני תופס את שיר עם בכתפיים ואגיד, שיר, תאמיני בעצמך, יכול לעשות את זה. אם תאמיני שיהיה אור, אז יהיה אור. אור הדין יעזור לך. ואני תופח לך ככה על הלחי, ונותן לך גיידנס. אז... יש לך גיידנס לניסיון הבא? ביי ביי ספיריט גארדיאנס. טוב, האמת, נראה לי שהם נגמרו. אני חושב שכבר נגמרו ברמה עקרונית. לא, זה 10 דקות. 10 דקות? 10 דקות. אז אני לא נתן לך גיידנס, פאקדו. אני מאמין שאתה צריך גם בלי עזרה של מורדין. אין לך איזה לסר רסטוריישן או משהו? לסר רסטוריישן? האמת, אם אתה מוריד משיר את האקזוסטשן, זה יוריד לה את החיסרון. שיר אוהב להיכנס לאקזוסטשנים ואני צריך לשלם על זה, אבל בוא נראה, לא בטוח. אנחנו שאלנו בתחילת המשימה... לא, גרייט רסטוריישן צריך לשיר אקזוסטשן. כן. אנחנו בתחילת המשימה שאלנו, זה נראה לכם שזה בסדר שיהיה לשיר אקזוסטשן? שיר, אומרת, אני טיפה יפה, נראה לכם זה יהיה בסדר? אמרתם, כן, אנחנו הולכים שם רק לקרב, הכל יהיה טוב. קדמת. כן, מה זה? טוב, בסדר, אז אני אעלה למעלה. מה זה קצת מוות בין חברים? טוב, האמת אני לא צריך אפילו לעלות למעלה, אני מסתכל. צריך לפתוח את הבור בינתיים, גם צ'אפ בבור לפחות. יהיה לנו אמצעי שני, כלומר... שור, אני... תעשה את זה אתה, למה אני צריך לבזבז את האקשן שלי הזה? תעשה את זה אתה. האמת, הבור יותר טוב לנו מהכיפה, כי מהבור, כי מהכיפה של הבור אפשר לצאת, לתקוף ולחזור. טוב, אני פורס את האקשן, אני פורס את הבור. יש לנו בור. בונוס אקשן. אני פשוט... אין כאן עוד הרבה דברים, אני פשוט אזיז את הנשק שלי 20 פיט לכיוון הזה, ואסיים את התור המדהים ביותר שאי פעם היה לי. יש לנו שתי מפציצים. בסדר, הנקודה היא שאני חושב שהוא יוריד את ה-Wall of Force. לא יודע איך, אבל אני חושב שהוא יוריד את זה, לכן הכיפה היא... היא הגיבוי. האפשרות הבאה שלנו, מבין? אתה יודע בדיוק מה צריך בשביל להוריד Wall of Force. נכון. וככה אתה יודע כמה אברוס מפחד מהיצור. וככה אתה יודע כמה אברוס מפחד מהיצור. השאלה היא, does he have it? זה מאוד ספציפי. גם אם אין לו, זה מביא לנו זמן להפציץ את הבחורים שלו מרחוק. יש לנו 100 ראונדים להשתמש בקאנטריפים של ריינג' ואני מניח שהוא גם רוצה לחסל אותנו אז אולי הוא יתקרב, הוא יכול לחכות עכשיו 20 דקות אבל זה מאוד אנטי קליימטי כזה כשאתם רואים אותו ככה עם ידיים משולבות ועם הרגל מתופף ואז מסתכל על השעון שלו תקשיב, תחשוב, אתה בסרט אקשן תקשיב אתה חושב, אתה בסרט אקשן, הגיבורים מותקפים מכל הכיוונים, אחד הגיבור פותח, מוציא מהתיק שלו את המבצר המתקפל, בונה את המבצר הקטן ומתחילים להילחם מהמבצר בזמן שהאויבים מתרחקים ופשוט יושבים בחיבוק ידיים מחכים שהסוללה של המבצר תיגמר. אם היה לך אינסטנט פורטרס זה היה יכול להיות מגניב. באמת שכן. יום יבוא ויהיה לי. הנה, הרגע עשית אינסטנט פורטרס.
עשית אינסטנט פיט. Not the same as a fortress. רגע, אין לקוסמים איזה לחש שבונה מגדל? היי, ערן, אל תזלזל בפורטרס שלנו. יש לך לחש שיוצר מגדל אלון, לא? כן, יש את הלחש. יש לך את הלחש כזה? תזכיר לי איך קוראים לו? משהו טאוור, אז אני... משהו טאוור. כן, יש איזה לחש וגם יש את החפץ, אני חושב. מייטי פורטרס? לא, מייטי פורטרס זה רמה 8. יש משהו שיוצר טאוור. Are you sure? Golders Tower? כן. הוא ממש בסיסי, הוא לא באמת הגנתי. הוא יוצר מגדל. כן, הוא חמוד כזה, אין לך איפה לישון. הוא גם מאוד שימושי אם אתה רוצה להשתמש בווב. הוא סוג של... כן, הוא מהלוס לברטורי, בגלל זה הוא מוזר. הוא סוג של, נו, כיפה משודרגת. טוב, יאללה, דסטיני. הוא כובע גדול יותר. מה דסטיני עושה? היי. בוכה. אני אל תבכי. הכל יהיה בסדר. והוא לא ריצ'ואל. יש לנו עוד 20 דקות נקיות. עוד 20 דקות. יש לנו עוד 20 דקות נקיות. יש לך 200 ראונדים לראות עליהם אלדריץ' בלאס. אבל אלדריץ' בלאס היא בלאס. חבל שאין לנו מישהו שלקח את הסנייפ, ספל סנייפר. לעשות את זה 240. אני שקלתי לקחת, שקלתי לקחת ספל סנייפר ואלדריץ' ספיר כדי לעשות את זה טיפה יותר ארוך. מה אלדריץ' ספיר עושה? 300, ספל סנייפר מכפיל את זה ל-600, ואז אם אתה לוקח אקסטנדד את זה של הסורסר שמכפיל את המרחק, אתה מגיע ל-1200. כן, דיברו על זה לאחרונה בכתבה על איך באמת להיות יעיל בספל ג'אמר. כן, אבל גם אם אתה מגדיל את הטווח, אתה צריך לראות את היצור בשביל זה. זה בסדר, אתה לוקח איגל טוטם ברבריאן לידך, שיכול לראות לאלף פיט רגיל, והוא מצביע לך לשם, אתה מכוון. אם אתה באמת רוצה זה, אבל זה לא עוזר לך שהוא מצביע, אתה צריך לראות טווילייט קליריק. מישהו שיהיה טווילייט קליריק, ופשוט ייתן לך 300. האם דסטיני סיימה את התור, או שהיא רוצה לעשות משהו? אנחנו בורחים, כן? אנחנו בינתיים מפציצים מהמבצר. טכניקות ההפצה, אחר כך נראה אם אנחנו... כן, אנחנו כוננים לבריחה כי אין לנו סיכוי, הם לא מפסיקים להגיע. לא, הם כנראה הפסיקו להגיע, הוא לא זימן נוספים מהיצורים האלה. שיר, את יודעת אם אין לו כאן פורטבול, אם אין לו... אני לא יודע, ממד שהוא מביא אותו ממנו שער? אברוס יודע עליו יותר ממני. בעצם לא אמור להיות לך שער בתוך הראש? אז הוא מסתכל על מה שעשיתם, ואתם שומעים אותו אומר, Congratulations, you bought yourself 10 minutes, but... 20! Time is on my side. עכשיו אני באמת לא רואה את הספיריט גארדיאן של רגנר. אני אוסיף לך פשוט כרגע אורה של 15 פיט ונעשה אותה כזה צהוב ונחמד. לא, רגנר, הוא לקח את האנימציה מהספיריט גארדיאן שלך. ואני רוצה שכולכם תגלגלו קריזמה סייב. נייס, that's my best. אל תשכחו שאתם ליד דסטיני. 14 עם 1 טבעי. ה-DC הוא 21. 14 עם 1 טבעי. רגע, DC הוא 21? אברוס הוכח להוסיף לעצמו 5, אז אברוס עבר. הוכח להוסיף את 5, אבל עברתי. יופי, כולם עברו חוץ משיר. נהדר, היחידה שמתמחה בקריזמה. רגע, לרגנר יש עוד איזשהו בונוס שאני לא רואה? כן. יש את דסטיני. שהיא בונוס שאתה לא רואה כנראה. נכון, כן, אז לכולם יש פלוס פלוס... חמש זה היה, נכון? כן. לא, רגע. אמרתי קריזמה. כן, קריזמה סייב.
נו. אז למה הגלגול שלך הוא... יש לי זרקה וויזדום. זה רק וויזדום. יש לי זרקה וויזדום. זהו, אמור לך בונוס הרבה יותר גדול מזה. כן, אמור לך משהו כמו הפלוס 13 של שיר. לא נורא. יותר נורמלי. עדיין אצליחה. אז שיר חוטפת פה זה, זה, זה. שיר היחידה שנכשלה. כן, 17 נקרוטיק דאמג'. או, איזה יופי, אני שמח שאמרת ששיר חוטפת חצי מדי. וכל השאר חוטפים חצי. אברוס, כן. יש לך עוד אחד כזה? אז... מה? כזה? בול פורס? כן. מה אם נתקע את עצמנו יחד איתו ואז הוא לא יוכל לברוח ונוכל לחסל אותו בתקווה ונצליח? את רוצה לרוץ לכיוונו? לא, אני רוצה שכולם חוץ ממך ייכנסו לבור, אני אשגר את שנינו ואתה תעשה קיר. נעשה לו סופרייז וויזארד. תעשה בועה מסביבנו ומסביבו משהו, לא יודע, איך אתה עושה את זה. הוא לא סופר ענקי, לא נראה לי שהקירות יכולים להחזיק אותו. קובייה, הוא עומד בתוך קובייה. הוא 10-15 פיט? 15-15. לא, הוא 20 פיט. מה? לפי הציור הוא סופר ענקי, ערן, כמה גבוה הוא? כשאתם ראיתם אותו הוא היה 20 פיט בגובה. 20 פיט. האם אנחנו, אני לא יכול לתקוע משהו 20 פיט, נראה לי. תחשב, יש לך 10 קוביות, כל אחד של 10 פיט, כמה קוביות, נצטרך ילדים. בשביל לתפוס מישהו שהוא 20 פיט, אתה צריך 4, 16, 24. זה 2 כפול 4 ועוד 2, לא משנה, אני הולך לדרך. למה? רגע, למה? הוא 20 פיט, אז זה 2, אני צריך 2 כדי להגיע לגובה שלו, נכון? כן, נכון, עכשיו זה מכל, מ-4 צדדים. כן, 4 צדדים זה 8. כן, פלוס זה למעלה. שזה עוד 2. כן, אבל אתה תתקע רק אותו לבד שם, בלעדינו. כן, אז זה לא עוזר. לא, למה? הוא 10 פיט, הוא ברוחב שלו. הרוחב שלו הוא לא 20 פיט, אבל הוא יותר מ-10. הוא שמן, זהו. התוכנית עבדה לנו כי הוא שמן. אז אני יכול לתקוע אותו לבד. אז אפשר לתקוע אותו לבד במיקרוגל. אז אנחנו נתחבא בתוך הכיפה. נתקוע אותו לבד במיקרוגל ונתחבא בכיפה. 10 דקות. האמת שזה רעיון סביר. 10 דקות לשים שד במיקרו. איזה הוראות תחנה. אלא אם יש לו יכולת שיקור שאנחנו לא יודעים. נכון. אז אנחנו מאמרים או שאנחנו מנסים לברוח? תאמרו אתם, אני אשאר כאן אם אתם עומדים למרות אני אשתגר חזרה ואציל אותנו. אין טעם שאני אבוא איתכם עם כולם. גם דסטיני אין טעם שתהיה איתכם שם, רק אתה והיא צריכים להיות שם ברמקונט, אבל... זה החלטה שלכם? מה הסיכוי שיש לו משהו להתגר? שאלה טובה. יש לך אימור? יש לך אימור? אני חושבת שאם היה לו איך להשתגר הוא היה כבר מגיע לפה. אני לא חושב שהוא רוצה להגיע אלינו. אני חושב שבאמת הוא פשוט רוצה להישאר רחוק. יכול להיות שזה אשליה והוא לא באמת שם, יכול להיות שזה לא זה, סתם עובד עלינו. לא, אז אני פגעתי בו, הוא נראה נפצע. סבבה, הוא גדול, אבל יכול להיות שזה אשליה ולכן הוא לא רוצה להתקרב, הוא כאילו מאיים עלינו עם הישות הגדולה שלו, אבל ברגע שנתקרב זה יהיה משהו אחר.
אז בוא נת... איך להפחיד אותנו, כי זה משהו נורא. אז נעשה לו צ'ארג' ונתעלם מה... אחד? אז נעשה לו צ'ארג' ונתעלם מהאחרים. אני נכון, אני נשמע כאילו אני מחרטט את החיים. אז את רוצה שמה, נשתגר עם הבור? אפשר להשתגר עם הבור לידו ולהתחיל לתקוף אותו פשוט. ואז אני אטיל את הקסם עוד פעם ונתבצר ונראה כאילו בדיוק לידו. אז זה magical darkness, אנחנו לא רואים דרדר. אז זה כן, אז זה לא עוזר לנו. טוב, אז מה לעשות, נשאר פה. זה שט שמתעסק בפחד, יש לנו משהו נגד פחד? הירואיזם? כן, אומץ. אברוס, התשובה היא אומץ, והוא נמצא כאן. זה אומר שרגנר לא הכין הירואיזם, סבבה. הירואיזם is a cleric and paladin spell. רגנר לא צריך להכין הירואיזם, כי זה המצב הבסיסי של רגנר. And you only need to cast it at level 4 to hit everyone. גרייט. האם אנחנו רוצים להמר שזה לא באמת היצור, לא באמת היצור? וואי, אברוס, אתה הורג אותי, אני חושב כל הפסקה, זה כל התור. אתה רואה מספרים רצים, האם הוא יכול להשתכר? האם זה לא באמת היצור? גם הירוס פיסט יעבור, יעבוד. נכון. אני אעביר את התור, אני פתחתי את הבור ויושב בפנים. מה אני עושה? כולכם תיכנסו לבור, אני מחזיר אותנו. אין לי כוח לזה. כולם לבור, הופ הופ. כל מה שצריך לעשות זה להעיר אותי. אתה צריך להחזיר רק אחד. כן. ואז מישהו... לא, אני ברגע שאני כולם בבור, אני יכול לקחת אתכם מתחיל כשאני משתגר. אתה לא רוצה רק להעיר אותי? וזהו? תעשה למישהו בנישמנט ומישהו ירים את ה... אני אעשה לעצמי בנישמנט. טוב, אז אני... מה אני אעשה? או שאין... אתה... כן, שוב. תנסה לעשות לעצמך בנישמנט, בוא נראה. האמת עדיף לעשות למישהו אחר בנישמנט, כי אז עדיין התור יהיה שלו ויהיה לו אקשן להעיר מישהו. לא בנישמנט, כי... מה? כי זה שיר והיא... זה החלום שלה, אז אם היא עושה בנישמנט... באמת, קוראים לי אם אני אעשה לשיר בנישמנט, אני די מפסיק את כל החלום, נראה לי. כן, טוב. אני מחזיר אותה לעולם של המציאות. טוב, אז מה... אז תחזירו את אברוס ובואו נראה מה יקרה. טוב, בכל מקרה, שיר מנסה שוב, מעקבות האמונה שלה ברגנר, לראות את העולם טוב יותר. אני מאמין בך, שיר. אני מניח שזה כישלון, ולכן... כן. היא תנסה... אני בסוסורי פוינט. רגע, זה לא המספר נכון. והיא תנסה עם 20 טבעי עם שימוש בסורסרי פוינט. רגע, אני קורא משהו שנייה. How do you murder all your players? One simple trick. In 5 easy steps. How to kill the players. כן. מאז שנכנסתם לפה, בערך כל 20 שניות, אתם מרגישים שהחשיכה דוחפת אתכם לכיוונו, לכיוון העוד חשיכה, פשוט סוגרת לכם מכל הכיוונים. ושיר כזה, המקום שלי, החלום שלי, אני קובע פה מה עושים, ולרגע החשיכה נסוגה. ואתם שומעים אותו. What? You don't have that kind of power. Yes, you do, Shir. Yes. With the power of friendship. Shir צועקת לו חזרה, אני המפלצת הכי חזקה בעולם. ה-SCR שלי 20. לא, הוא 39. אוקיי. אוקיי, זה עשה משהו. זה אקשן או לא? כן, זה אקשן, זה דורש הרבה מאמץ. אוקיי, אז בתור בונוס אקשן, שיר תמיר, טיפה ספל פוינט לסורסרי פוינט. אוקיי, אז אנחנו במשך ה-10 דקות הקרובות מנסים ששיר תדאג שיהיה אור. I like it. רגע, מה קורה עכשיו? שיר מוציא את האור שפשוט כל המקום נהיה עם אור? לא, עדיין די חשוך פה, זה פשוט נהיה חלש יותר, והחשיכה
פושטת מצפון המפה ודי מורידה את הצבע מכל מה שבדרך, תסוגה קצת. אוקיי, טוב, אני עכשיו בהתלבטות, חבר'ה, שאני אעיר אותנו? לא, בוא נראה מה שיר תוכל לעשות. חכה כמה דקות, חמש דקות, תן לה חמש דקות. תמשיך עם ה... איך קוראים לזה שלך? הלחש הקטן. לא, הלחש הקטן יותר. אה, אבל אני לא רשום אויב. מה? אה, או, נכון, אוף. זה באמת מחוץ לטווח של ראייה שלכם? כן, כן, זה בדיוק, זה בדיוק 5 פיט מחוץ טווח הראייה. בדיוק 5 פיט? אז רגע. אתה לא יכול לצאת החוצה. אתה לא יכול לצאת החוצה. אה, דמת. אתה רוצה לצאת החוצה? באמת? אתם סגורים בתוך קובייה. טוב, אז אני לא עושה כלום, רגע. רגע, אולי יש לי... חייב להיות לך משהו עם טווח. מה? חייב להיות לך משהו שאולי עושה אור, אולי עושה טווח. זרוק על אבן לייט וזרוק אותה קדימה. רגע. אולי אני אזרוק משהו, אולי אני אתחיל לתקוף בדיסאדוונטג'. כן? פשוט. יש לך קשת? רגע, אני רוצה לוודא משהו בנוגע לקסמים שלי, אני עכשיו צריך לראות מה דורש line of sight. בוא נגיד לך איזה נשקים יש לנו פה בתוך... אני חושב שדי הכל דורש לראות המטרה. יש לנו פה hand crossbow בתיק, יש לנו ג'בלינים, וזה נשקי הטווח שיש לנו בבור. גרייט. יש לנו 5 גלונים של מים. איפה הבאת את זה? זה נמצא בבור, בתוך חבית. תשמע הגיוני, נכון, אמרנו שאנחנו רוצים מים כדי שיהיה לנו אם נצטרך. האלכמי ג'ל כן עובד כל יום. בסדר, אבל לפעמים אנחנו משתמשים בו כדי להוציא רעל בתור טבלין לאוכל, בשביל אברוז וישר. יש לי ג'בלין כאן, אני... ג'בלין, אני יכול לתקוף בג'בלין בדיסאדוונטג', זה פשוט שואל את שיר איפה זה? אתה לא יכול, אתה יכול להטיל לחשים עם המרחק ששארתם לכם, אבל אתה לא יכול לזרוק נשק. הבנתי. Fair enough. אוקיי, אז מה שאני עושה... ריינר פשוט נשען ככה, מוציא את המקטרת, שם קצת זה, מתחיל לעשן. או, שמת לנו פתחי עיוור כאן, אני מניח. כן, יש לנו את החורים האלה. מעולה, מעולה. בסדר, בדרך כלל נהוג זה, אבל אני כבר רגיל לעשן שלך, אז בסדר. בסדר לעשן. אל תהיה, זה עשן קדוש. ריינר... ריינר כמובן. סיקרט סנוק. מעשן שם... מטורת או מקטרת? מה? לא, רגנר מעשן מטורת, הוא בנה לעצמו טורת שמוריד משתמש לו כדי לעשן. אני דווקא מדמיין יותר את רגנר, שיש לו איזה סנסור כזה, כמו של הבישופים, והוא מדליק אותו, ופשוט שואף את העשן הזה, כמו איזה נרגיל על אנשים קדושים. הוא אמר טורת, הוא פשוט בנה טורת קדוש שמשגר לעצמו עשן לתוך הפה. זה פשוט מקטרת שיש עליה את הסימן של מורדין, אתם מבינים? אז זה מורדין אפרוב. מורדין עושה כזה ככה. כמה קוצים. כן, מה דסטיני עושה? ני. דסטיני רואה אויבים, היא רואה במג'יקל דארקנס, אז היא אמרה, לא? לא, זה עזרה. עזרה לא כאן, לא רואה שום דבר. איפה עזרה? יש עשר דקות, את יכולה לזמן אותו. באותה מידה אני יכולה לשבת ולעשן עם רגנר. אם את רוצה, את יכולה לראות על האויב שנמצא כאן. אבל היא לא רואה אותו. כן, שיר מצביע. מה יש לך שם? קדוש אמרת? בבקשה, תנסי. זה לא בדיוק קדוש, אבל עדיין שזה את הסימן, ובבקשה. והוא מעביר לך, הוא לוקח כמה... הוא לוקח שחטה ומעביר את המקטרת. חוץ מזה, הוא בקאבר מדסטיני. הוא בטוטל קאבר מדסטיני. דבר ראשון, האם זה מתחדש?
מי שם את זה על ריצ'רד 6 לכל הרוחות? מישהו שאמר את זה יותר מדי חזק. יש סיבה שזה חזק כל כך. יש איזה קטע מקמת. אז מה שהוא יעשה... את רק שומעים מכיוון החשיכה. How are you doing this? You shouldn't be able to do this. ובינתיים כל מי שעוד לא מאחורי מחסה ילך מאחורי מחסה. לכאן נראה לי שזה טוב. לא, זה לא טוב. לך לכאן במקום. אבא מוס, בא לך לשלוח איזה כדור אש לפה בערך? אין לי עוד כדור אש. זה או זה או שהוול אוף פורס האחרון. כן, אלון תוכה. טוב, אני אשב בבור ואני אסתכל על רגנר, אסתכל על דני, אסתכל על שיר, נגיד לשיר, את יודעת, אני לא אומר את זה הרבה, אבל אם אור יכול להיות פה יותר נחמד ואני לוקח את השחטה הבאה מעביר הלאה. כן, יואל, אני יודע על הטייני האט. אני לא רוצה להפעיל את זה עדיין. זה עולה כסף. סיבה הכי טובה לא להשתמש בדברים. כסף. כן, זה עולה כסף. ובינתיים יש לנו תוכנית בריחה מפה. רגע, רגנר, יש לך בנישמנט שאתה יכול להטיל היום, נכון? כאילו, יש לך ספל סיפור. שיר ממשיכה בשלה. היא רואה שזה פועל לה, היא מתלהבת, היא מנסה שוב לדחוק ביצור הזה ולהצטן אותו עד שהוא יגיע. עוד סורסרי פוינט. אני אקח את זה. אני אקח את זה, אירן. זה פיצוי על כל הגלגולים הנמוכים שהיו לי עד עכשיו. אני לוקח את זה. ושיר מוציאה לכיוונו לשון, עושה לו, אני טובה יותר. נייס, וואט. היא ממשיכה לעצבן את זה. דבר שהדרך לנצח את הקרב היא שכולם מעשנים. שיר עושה את מה שהיא הכי טובה בלעשות. לנסות לעצבן יצורים חזקים. אוקיי, עוד משהו? סיום טוב. רגע, אז תורי. קודם כל אני מוריד אחד מהטבק כי ישנו הרבה. אוקיי. איך אגב? מה אתה עושה בקרב? אני מוריד טבק מהאינבנטור. ספירט גארדיאן יותר. מה? אנחנו לא צריכים את הספירט גארדיאן יותר. אז אתה יכול להגיד לה להגיד את זה. לא, הם לא מתקרבים. כן, זה כזה. שחר, מה אתה עשית בסיבוב ה-13 בקרב מול יצור עם CR שיותר גבוה משדמות יכולות להגיע? אני סימנתי שיש לי פחות אחד טבק באינבנטור. ערן, אני אשאל אותך את זה. אני יכול לתת לה גיידנס, אבל אני חושב על... האמת, אולי מישהו אחר ירצה לעשות את זה, אבל אני חשבתי לתת לה נאום שימחק לה את ה-disadvantage, זה נאום השראתי ביכולות שלה, אבל יודע מה, אני פשוט אתן לה גיידנס ואני אגיד מורדין איתך שיר, תראי כמה את מצליחה לעשות את זה. לשד הזה... got nothing on you, you can do it. ואני אטיל עלייך גיידנס. רגע, אני לא אזרוק את זה, אבל יש עליך גיידנס. זה היה אקשן. אני אוסיף לשיר את האפקט של גיידנס. מעולה. בונוס אקשן, אני לוקח את המקטרת ואני ממשיך לעשן. האם זה התכנון כרגע שפשוט... שיר, תנסה לדחוק את החשיכה וכל השאר מהשני. כן. כנראה. אלא אם כן מישהו רוצה לעשות הייד לשיר ולתת לה נאום מלבב, כמו ששחר הציע.
זה לא יעבוד. זה לא, it's not that kind of a charisma check. Why not? It's a help action. No one can help with that. But we are friends. The power of friendship. אחר, אתה לא גרגמל, בבקשה. אני מנסה לשכנע אותו אם אני אעבור לכל אחר, I don't know. עד שנייה אנחנו נקבל את הכוח המוות. אז שיר תגלגל עוד קריזמה צ'ק. קדימה שיר. יאללה, היא תשתמש בגלגול הזה את הגיידנס, כי אין סיבה לא להשתמש, והיא תגלגל את זה מחדש. לא, אתה צריכה לגלגל את הגיידנס רק בגלגול החדש, את לא בחיזור. זה מחליף את ה-D20, אז זה אותו דבר. 14. אז 17, כבר 14 סופי, אני הוספתי את ה-D4 שיצא 3. כן, כן, ראיתי. עם 14 מספיק? שאלה טובה. רגע. אוקיי. זה היה בתור שלו. וזה עכשיו סוף סיבוב 14, אנחנו עכשיו ב-15. הוא יעשה עוד constitution check. וימשוך את החשיכה צעד אחד לכיוון שלו. וואי, זה כמו משיכת חבל כזאתי. עכשיו תורשיר. אני מניח שריגנר ממשיך לספק לגיידנס. כמובן. ריגנר הוא הספק גיידנס הרשמי. אל תקחו גיידנס מקלריקים אחרים, תיזהרו מחיקויים. כן. ריגנר תקיים. עכשיו, האם זה כישלון, ערן? כן. זה היה דוגמה. כן, זה כישלון. פלאס... וואן, פלאס פייב, טוטל. טוב, אני אקח את ה-20 הטבעי. איך אין לך מיומנות בדבר הזה? איזה פליין קריזמה צ'ק, איך יהיה לי מיומנות? לא, אני מתכוון ליצור. אוקיי, אז הוא בתורו יעשה את זה, ולא יצליח. נייס. שוב? כן. טוב, זה היה רגע, שכחתי לשים גיידנס. גיידנס יצא פה 4. די. 20 פלאס 8. לא מספיק. טוב, נוריד את זה ב-10, ואת זה נהפוך ל-2. אוי, לא. קרמן שיר! לא. רגע. המשיכה לעשות את זה. That's a nope. כן. יש סוף למזל, אתם מבינים את זה. כן, אז הוא בינתיים כזה. This is my world. ושיר... ליטרלי החלום של שיר. What the fuck, bro? שיר תגלגל עוד פעם. עד שתגידו לי לעצור את זה. סבבה. פלאס 3. 27? פשוט רואים את שיר ואת הבחור מסתכלים אחד על השני בקרב מבטים בזמן שהעולם משתדם מזה. כן, העולם נהיה חשוך אור, חשוך אור. ערן, זה שלי, תפסיק אתה לגלגל 20 טבעי. תן לי גלגול קוף 20. כן, כן. אז הוא לא מצליח. שיר, איזה יופי, רגע קדימה שיר. ability check. זה יוצא פלוס 1. פלוס 5. אהה, שעה טבעי. איך תנצח את זה, רן? אהה. אך שיר, שני צדים קדימה, אחד אחור. זה הסופי? כן. אוקיי.
זה שהוא לא בחיסרון זה הסופי. אוי, לא הצליח בקונסייב, עכשיו הוא קריזמה או שלא, שישר מצליח? זה קון נגד קריזמה, שזה שוב פלוס אחד. 16. אז היא לא מצליחה. 16 לא מצליח, דאם. כאילו... אף אחד אין כאן greater restoration או משהו? כן, לך. כן, לקלריק. יאו, נראה לי הלך. רגע. וכולכם תגלגלו קריזמה סייב. אני ממשיך להיקשר בכל ההצלות שלי. אוקיי, אני חושב שאני אנסה רגע משהו שונה. תגידי את הסייבים. אכפת לך לא להשפיל אותי ולעבור אותי ב-20 נקודות? זה כל הקריזמה שיש לי, אני מפציצה לו בחזרה, איזה יעזור. כולם חוטפים 7 חוץ מדסני שחוטפת רק 3 נקודות דמג'. גם אני חוטף 3. אין על רזיסטנס. טוב, אני הולך לנסות משהו ברשותכם. קודם שיר. כן, כן. אחרי שיר. שיר תמשיך לנסות, כי היא ממשיכה להאמין ברגנר. עדי 20 פלוס 7. מה רגנר עושה? אם הוא לא נותן לה גיידנס, מה הוא עושה? אוקיי, אז אני שואל אתכם עכשיו. הרעיון של רגנר זה להטיל על עצמו בנשמת, לצאת החוצה לחפש מישהו שיטיל על שיר גרייטר רסטוריישן. או תרים את הידית של המכונה ותחפה. אוקיי, אז... להרים את הידית, זהו, אנחנו בוחרים באפשרות של לברוח. כן, אנחנו נחזור לשם מחר. אוקיי. אנחנו נחזור מחר. אוקיי, אז... רגע, אז מי אחריי? אחריי דסטיני. אחרי שזה אקשן, אני מניח... אירן, להרים את הידית של המכונה יהיה אקשן? לא, זה מין כזה ידית, זה free object interaction. טוב, אז רגנר פשוט צועק. אנחנו אולי הולכים, אבל... זה לא הסוף ששמעת מאיתנו, אני נותן את הנאום שכל הרעים נותנים לנו. אז אתה מתאים לסמך בנשמנט ובוחר להיכשל וזה די פועל אוטומטית. יפ, I shall cast בנשמנט. עכשיו אירן יגיד שזה לא עובד, ובעצם אנחנו תקועים פה. אתם תקועים פה לשארית חייכם, סתם. רגע, הנה אני סימנתי את עצמי. תקועו את ה-20 דקות האחרונות של הדמויות שלכם. Not depressing at all. You have a new wish. אתה מטיל את זה על עצמך, so please roll a charisma save, סתם. ורגנר פשוט נעלם, ורגע אחרי זה... מבחינת כולם, רגנר פשוט כזה, פופ, out of existence, מבחינתכם, פשוט פוף נעלם, ו... כשאתה מתחיל לנעום כלפיו, אז הוא מין כזה, מתחיל לצחוק לך בפרצוף. ואז הקול שלו נשמע כאילו נמתח עד לאפס, ובאמת כאילו אתה מתרחק ממנו ב-100 קילומטר בשעה, פשוט כזה, ואתה... האם יש תגובות מיידיות מכל מי שמסביבך בינתיים? שיר משלבת ידיים, מחכה, נשענת על הקיר. אברוס שומר את המקטרת. גנב. המקטרת נעלמת, כי הייתה חלק מהדברים של רגנר. אברוס מנסה לשמור את המקטרת, ואז היא לא ביד שלו. ואז היא לא ביד שלו, טוב, ואז הוא פותח ספר. רגנר, הדבר הבא שאתה מרגיש, זה אתה פשוט... כאילו אתה עומד, אבל כל השרירים שלך נרפים מיד ואתה פשוט נופל לרצפה. ליד המכונה, במקדש של גונד, כשאתה רואה ששלושת אחרים עדיין עומדים שם עם הסאקשן קאפס על הראש, הם עומדים, אבל זה נראה כאילו באמת אולי רק העמוד שדרה של המכה העצמות שלהם עדיין מחזיקות אותם. וסאם יושב שם, מחזיק את השני חיבורים של הפאוור סל שלכם. וככה מסתכל עליך בתהייה, די מחכה לדבר הבא שתגיד.
אנחנו חוזרים, ואני אני קם, אני הולך לעדית, ו... מחזיר אותה חזרה. מבחינת האחרים, זה נראה כרגע כאילו היצור הזה ניצח, העולם הופך להיות שחור. בשנייה כל מה שאתם כן יכולים לראות נעלם. ואז... you blink once ואתם נופלים על הרצפה מהעמידה במחסן האחורי של העמידה של גונד, של העמידה של גונד. גאד, שיר, מה תוקף אותך? אני לא יודעת, זה אמור להיות עוני. לא עוני, ניסינו לזרוק את הכסף. טוב, לפחות אנחנו עכשיו יודעים מול מה אנחנו נלחמים. אני לא יודעת מה זה, מה זאת אומרת, יודעים. טוב, אנחנו... בפעם הבאה... טוב, אתה צודק, אתה צודק. אבל בוא בפעם הבאה נזמן מלאך בתחילה, כשרואים אותו בפעם הראשונה. טוב, אני מקווה שההתקדמות שעשינו לא תיעלם. ולא נצטרך חלום הבא להתחיל מההתחלה. שיר, תחלמי בפעם הבאה ישר על המקום ש... אני עכשיו מכירה אותו, זה יהיה לי יותר קל. אוקיי, יופי, ואת גם יודעת שאת יכולה לשלוט בחלום, ואת לא תהיה מותשת בפעם הבאה. כן. פעם הבאה לא תהיה מותשת, ומההתחלה נשחק, נעשה חלק מהמשחק. כן, ואולי אני כבר אכין דון. כן, משהו גם שידליק אורו את זה. ערן, המטריאל קומפוננט שהיה לנו נעלמו? כן. כן, אוקיי. טוב, אז... ולפני שניכנס אני גם... גם רציתי להוסיף... כל מי שאינו רגנר חוטף 16 סייקיק דאמג'. או וונדוף. יופי, שיר חסרת הכרש. כן, אז כשכולם ככה נופלים לרצפה אתם רואים את שיר כזה פשוט קורסת... לא מגיבה לכולכם, קצת אתם מרגישים שיורד דם מהאף, ואצל שיר אפילו זה מהאוזניים. אוקיי, אני בודק, רץ מהר לבדוק את שיר ואני אטיל עליה Cure Wounds. כן, תחזירו את התכונות שלכם איך שהם היו. כי זה כל כך שיר לגרום לי לאבד עוד ספל. אז שיר, תוסיפי לעצמך 9 הילינג. ריפית את עצמך. אהבתי שריפית את עצמך. אופס. בית מי שחשוב. כן. כן, אז שיר מרגישה כאילו יש את ההנגאובר הכי גרוע של החיים. הפה שלה רטוב, האוזניים שלה רטובות מדם, ו... everything feels disgusting. Okay, that was a terrible, terrible fight. עכשיו אנחנו יודעים למה להתכונן. Next time we'll come prepared. פעם הבאה בוא נזמן מלאך ונכין תשלום בשביל שיגיע לעזור. כן, בהחלט, אבל לפני הקרב הגדול אנחנו צריכים ללכת לישון. כן. אתם יוצאים החוצה מהמחסן, דרך אגב, נראה כאילו אף אחד לא הפריע לכם, שום דבר פה לא זז, רק סיים ככה, אני כנראה מסתכל עליכם בתהייה. So how did it go? Terrible, just terrible. היה שם יצור טיפה חזק מדי בשבילנו? אנחנו צריכים להביא צוות שמומחה בזה. זה לא שהוא היה חזק מדי, זה פשוט היו שם יותר מדי דברים, שהיינו צריכים להילחם איתם לפניו. היו לו יותר מדי מיניונים. צבא שלם, והיינו מעט מדי. אני מקווה אבל שקיצצנו אותם קצת. שיר, תחלמי על פחות מיניונים פעם הבאה. אז מה עושים עכשיו? עכשיו אנחנו... רגע, איזה שעה ביום היום? אתם עושים... איך אתה בודק? אני מסתכל.
אתם בתוך מחסן אחורי סגור ואטום. אם הדלת לא הייתה פתוחה, כנראה שהייתם מתים מהרעל על הטבק. בטוח שסם יכול לומר לנו אם תשאל אותו. או, סם, כמה זמן עבר מאז שהיינו כאן? לפי הכרונומטר הפנימי שלי, הייתם בפנים פחות מדקה. אוקיי, מתי התחלנו את זה, ערן? בבוקר אני זוכר. לא, אחר הצהריים. התחלתם את זה אחרי הצהריים, כן. אוקיי, אז מה שאנחנו נעשה, סם ידידי, אנחנו נחזור לכאן מחר בבוקר. בינתיים אני מציע שניקח את המקור כוח איתנו. אגב, אני מסתכל על המקור כוח. כמה יש בו מאז שיתנו אותו? כן, רציתי להדכן את זה רק אחרי שאתם חוזרים. חזרנו. זהו, אז זה המצב שלו כרגע. כמה התבזבזו? ירדו שתיים, שתי נקודות. שניים. וואו, סבבה. אוקיי, אז הוא יכול להחזיק עוד נסיעה אחת. אנחנו חצי טנק. קצת משאבים ולהעלות אותו. כן, לפני שאיך לישון אולי. כן, אני יכולה עכשיו להשתמש בלחש האחרון שלי בשביל להתאים אותו. האמת היא שאני קצת מפחד כי יש מצב שיתקפו אותנו. אולי תעדיפו, זאת אומרת, אם זה היה כל כך רע לא לעשות את זה מחר, אלא לחכות קצת? לחכות למה? אני מתכונן. ברצינות. לחכות יותר זה יותר רע. סם, אנחנו היינו קרובים לנצח. טוב, אז בואו ניקח את הקריסטל איתנו, אני מנתק אותו מהחיבורים כדי שלא להשאיר את הקריסטל כאן. או שנשאיר את הקריסטל כאן במקדש? זה מקדש, אמור להיות בטוח. אמרת שאתה סומך על כהנים. אתה אמרתי את זה. האם הכהן של טיר אמר לי אמת או לא, ואמרת לי בטח שהוא ושכעסת עליהם. אני סומך עליהם, אני סומך עליהם שהם יעשו את הכי טוב שלהם, אבל אני לא בטוח. אבל זה לא אומר שאני סומך על זה שהם יצליחו להגן על זה מפני אנשים אחרים שירצו את הקריסטל הזה אולי. אני סומך על הכוונות שלהם. אבל, את יודעת, טוב, אפשר אבל להשאיר את זה כאן. שוב. שור, נשאיר את זה כאן. אז אתם משאירים את המכונה ואת הגביש. כן. מכונה אנחנו לא יכולים לגרור. ברור. גביש, בסדר, נשאיר כאן. כן, ונקווה לטוב. יש מישהו משהו שרוצה לעשות היום, חוץ מלשתות אלכוהול ושחר גמדי ולהתאבל על כישלוננו? לזמן מחדש את עזרא. שור. צריכה הרשעה וקצת כסף. שיר מורידה את המחיר של הזימון מהבור. לא חשבתי על זה, אבל אני רוצה לנסות מתישהו להטיל את הפרייבט סקטום. הוא קסם, צריך אז להכין את זה מחר כדי שיפסיקו לעקוב אחריי. חם. אברוס, לא עוקבים אחריך, די להיות פרנואיד, צא מזה בן אדם. החלומות, הרי פאקינג סיריאס. רגע, פספסתי רגע משהו, איך אתה מתכוון למנוע את זה? פרייבט סקטום. אוקיי. אמור להיות, כן. רגע, יש שם משהו ספציפי שעוזר לדבר הזה? כן. Creature can be targeted by divination spells. Sensor created by divination spells can be appear inside. Nice. ו-Planner Travel is blocked. You can teleport out or in. אז גם אם היא תשתגר אליי, היא לא יכולה. Interesting. יפ. Cool. טוב, אני מניח שאנחנו נשב בפאב שלנו. ספור שלוש וחצי. צריך לעבודה. רגע, אלה יש לך hard out? לא, הכל בסדר, אני צריכה לכוון את זה. אוקיי. אוקיי. טוב, אז אני מניח שאנחנו נשב, נחזור לפונדק שלנו. כן. ונשתק. טוב, חברים, זה... קיוויתי שזה תהיה שתיית ניצחון היום, אבל...
נשארנו בחיים להילחם עוד יום, אז... Cheers for that. ייי. קלינג. ייי. ייי. היי, היי, החיים הם מתנה שקיבלנו מאלים, אז זה בהחלט סיבה להיות שמחים. זה לא קל לאבד מישהו שאתה מקושר אליו טלפתית. מתנה מילים, מתנה מילים. איך הוא חזר לקשור? הוא גר כאן, לזכור. כן, הוא גר גם גר שם. זה בתוך הראש שלי. לא, לא, הוא ממש כאן. אני מצביע לך על ההורים. אנחנו לא לומדים לחיות עם זה, איתו. בכל מקרה... בכל מקרה... אני לדעתי כולנו עשינו עבודה טובה היום. שיר נלחמה איתו למרות התשישות, שזה לא משהו קל. אברוס חשב על משהו גאוני שבעצם שמר אותנו בחיים ונתן לנו לחשוב על דברים. שבת ולהשב. זה קרוב. דסטיני, את... ההשראה שאת קורנת מחזרה לכולנו לאורך כל הקרב הזה, כמו תמיד. ואני מקווה שאני גם נתתי כאן את תרומתי הצנועה, אז בסך הכל אני חושב שאין לנו יותר מדי מה להיות עצובים, חברים. אנחנו נתנו פייט רציני. עשינו מה שיכולנו. זה היה לא רע. בהחלט, ואנחנו רק נמשיך להשתפר מכאן. פעם הבאה נדע להשתמש בלשגר את רגנר על אויבים כדי לפוצץ את כולם. אוקיי. לא בדיוק הכיוון שחתרתי אליו, אבל כן. אנחנו נשתפר לפעם הבאה. בערך במשקה השלישי ששיר מורידה, היא מרגישה מין כזה... סטאב של כאב איפשהו בעונה הימנית, וזה מרגיש כאילו איזשהו אולי קצת כמו איזה blood vessel just popped, but you think nothing of it. היית אמצא היום, היא חשבה הרבה. כן, זה מאוד מאוד לא סטנדרטי בשבילה, מסכנה. אוקיי, אז שנלך לישון? כן, יום גדול מחר. אנחנו חוסרים לחלום, אז תנסו לחלום על דברים טובים, כי מחר אנחנו על בטוח לא נחלום על דברים טובים. אז בסוף הפרק אנחנו רואים את אברוס... רגע, הוא מטיל פרייבט סנקטום לפני שהוא הולך לישון? אין לי, זה מוכן. אה, אוקיי. רק מחר. אז הוא... אני מניח שאתה מרים כיפה ליתר ביטחון? כן, תמיד. אברוס פרנו. כן, אז אברוס נטיל את הטקס בשביל שיהיה לו כיפה, למרות שהוא לא בטוח כמה זה באמת יעזור. אנחנו רואים את דסטיני שכבת לישון למיטה שלה, את עזרא ככה יושב על השידת צד שלה, מסתכל מסביב, בסוג של עושה כמה סיבובים ומתקרבל בתוך עצמו. רגנר מסדר את השריון שלו כמו שצריך, מטפל בו יפה, אולי אפילו מעביר עליו איזה ויש לפני שהוא הולך לישון. מה? אם מישהו רוצה להוסיף? לא, לא, רק אמרתי. וכולם ככה, אנחנו רואים פשוט פייד אאוט מיידי כשנכנס לטרנס, כי הולך לישון, כש... מרים את הזקן מעל השמיכה, ואז אנחנו רואים את שיר נשכבת לישון ומתהפכת, ומתהפכת חזרה, ומתהפכת שוב. And you just can't fall asleep. ערן, שנעשה לונג רסט? כולם יכולים לעשות לונג רסט, חוץ משיר. אוקיי. פאן. לונג רסט איט איז. אבל שיר יכולה לעשות כמה שורט רסט שהיא רוצה. איי, איי. 1-11 שורט רסט.
להתחיל לגלגל. אנחנו נעשה כמה סידורים אחרי זה, אבל בינתיים אני אסיים את השידור. תודה רבה לזמן שלכם. I thought that was fun. See you next time. Stay good. Have fun. Bye bye.